סירוב פקודה, כך היה בזמנו, ומאז ועד ימינו, זה מושג שלא קיים אצלנו. למה? כי סירוב פקודה זה הסוף של צה"ל. מי שמתנהג בצורה כזאת, יש לו דין של רודף. דין רודף זה דין שמצילים את הנרדף בחיי הרודף, אפילו בחיי הרודף. העיקר תציל את הנרדף, והנרדף פה זה כלל ישראל. מותר למדינה לנקוט כל סנקציה ביחס אליו. המושג סירוב פקודה זה מעשה בוגדני בנצח ישראל, בוגדני במדינת ישראל, בוגדני בעם ישראל, בוגדני בנצח ישראל, בוגדני בתורת ישראל, בוגדני באלוהי ישראל. אין לך מעשה של נבלה יותר גדול מזה. גם בעקבות שיחה שהייתה לי עם ראש מרכז איין ראנד העולמי, ירון ברוק, וגם בעקבות שאלות שאתם כל הזמן שואלים לגבי מוסר, והאם הוא אובייקטיבי או סובייקטיבי, האם ניתן להמציא אותו ללא התגלות שתגלה לנו את המוסר, הבאנו את הרב יוסף קלנר. שלום. ברכה. אתה כתבת ספר שנקרא הקריטריון לאמת, הקריטריון למוסר, פלורליזם, פנאטיזם וכלליות. יש גם פנתאיזם בתורת הרב קוק. כן. ובעצם הספר הזה עוסק בשאלה הזאת שהצגתי עכשיו בהתחלה, האם המוסר הוא דבר אובייקטיבי, והאם בכלל ניתן למצוא איזה מוסר אובייקטיבי בלי הר סיני. אז אתה כתבת את הספר לפני הרבה מאוד שנים. הניסוח הזה הוא כבר לא מוצא חן בעיניי, הוא לא מעיד על קליטה של מה שנכתב בספר, המילה הר סיני לא נזכרת בספר, אבל אדרבה, ישנם שני תפיסות באוריינטציה היהדותית. יש תפיסה המונית, שהיא מבוססת על בסיס באמת, הרמב"ם הוא מאוד מחזיק בזה, למרות שההמון הוא חושב שזה לקוח דווקא מרבי יהודה הלוי, אבל זה לא נכון. אבל התפיסה, מה זה היהדות? כולנו היו 600,000 איש לרגלי הר סיני, הם סיפרו לבניהם, אבא שלי לא שיקר אותי, אבא שלו לא שיקר אותו, גלגל את הסיפור לאחור, הייתה התגלות, ומכאן ואילך קדימה פעל. אבל אתה כן הזכרת את הר סיני עכשיו. אני עכשיו מצטט את מה שנוהגים היהודים החביבים לומר, בתוך שהם חושבים שהם מייצגים בזאת את היהדות, מיינסטרים. אבל זה נובע הרבה יותר מאמרצות מאשר הכרת היהדות. כי אני לא מכחיש ששיטת הרמב"ם היא באמת כזאת. על כל פנים קרובה לזה, היא אומרת באיגרת תימן, גדלו על המעמד ההוא את בניכם ובססו את, כי זה יסוד האמונה. גם זה אני לא לגמרי בטוח אם הרמב"ם מצד עצמו, ברור לי שהוא לא חשב באופן מונוליטי רק בכיוון הזה, רק הנה הוא ממליץ, גדלו על זה את ילדיכם. עם ישראל קיבל את ההמלצה הזאת של הרמב"ם, ובאמת הרוב ככה מבינים, וזה בסדר, לא שזה לא נכון. אבל עיקרי אמונת ישראל ותורה של רבי יהודה הלוי, שהגר"א אומר שתלמד את האמונה משם, כי זה הבסיס לכל, האוריינטציה שלו שונה. למרות שההמון הרחב, וגם אולי מלמדי מחשבת ישראל בתיכונים, אולי זה מה שהם מבינים, או ליתר דיוק מה שהם לא מבינים בספר הכוזרי, אבל זה לא התפיסה של ספר הכוזרי. הכוזרי מביא את הטיעון הזה כשהוא מזכיר את איך שהנוצרים ואיך שהמוסלמים מבינים הם באים להגיד, הוא טוען שם, תשמע, אם אתה רוצה לשכנע אותי בדברים על זה שהאלוהים הוא קשור פה למציאות המוחלט, מתקשר פה לבני אדם, אתה לא יכול לספר לי את הבובקס האלה מסיפורי המעבר מעובר מתעבר, או זה שהקוראן הוא פשוט הספר שאתה קורא אותו, אתה ברור שרק אלוהים יכול לכתוב אותו.
כי זה לא עובד עליי, אתה צריך להגיד משהו יותר רציני, ותגיד, למשל, שהייתה התגלות להמונים רבים וכדומה ועוד. זה הכל דיאלוג שם בין המוסלמי והמלך, או בין המלך והנוצרי, ומשום מה אלה שהם, אולי זה תכונה ישראלית, שלפני שהם מבינים משהו, אז קודם כל יודעים את הכל, אז גם את ספר כוזרי קצת ראו מה הוא כבר עומד להגיד, אז זהו. אבל עכשיו אני באתי להגיד רגע את האמת, זה קשקוש. זה לא תפיסת הכוזרי, הכוזרי מתי שהיהודים מתחיל לדבר, הוא מדבר אחרת. והיהודים החביבים, מספיק להם לשמוע את מה שהוא מתכוון להגיד על פי מה שאמר המלך למוסלמי או לנוצרי, אבל זה לא. ומה התפיסה של עיקרי אמונת ישראל בתורה? לא שמכחישה את מעמד הר סיני, מאורע מאוד משמעותי ומאוד חשוב. ומכל מקום, משמעותי ממנו, ומקיף ממנו ומהותי ממנו שהיהדות מתבססת עליו, זה הממד שנקרא נצח ישראל. שפירוש המושג נצח ישראל זה זרם החיים המתגלה בעם ישראל בכללות דורותיו. וכוח החיים הזה הוא כוח חיים פנומנלי, הוא זה שמזמר בפי עם ישראל קטנה וגדולה ביום ההולדת הלאומי שלנו, שבכל דור ודור קמים אלינו לכלותנו ואנחנו עדיין פה. והוא מבחין בכך שיש פה כוח חיים, כן, ניסי, כי אין שום אנלוגיה לתופעה הזאת של השרידות של עם ישראל בדברי מעולם, על כל פנים. כמות כזאת של מוחות וכוחות שלאורך כל הדורות השתדלו לגמור את הפרשייה הזאת ששמה ישראל, ששמה יהודים, ששמה עם ישראל, היא פנומנלית, כי בכל דור ודור, זה פשוט בכל דור ודור. זאת אומרת, המופע של מה שאנחנו חווים ברגעים אלה פה, אם חושבים שזה ממש מדהים, זה ממש לא מדהים, זה פשוט נורמטיבי, כי בכל דור ודור זה כך. ובכל דור ודור, אנחנו משום מה, אלה הם שם, או כבר vanished, הם כבר לא פה, ואנחנו פה. זה, כן, יש פה שתי תפיסות מול הפנומן הזה. תפיסה אחת אומרת, וואי, יש אלוהים גדול, באמת, זו תפיסה יפה, נכון, בהחלט אפשר לומר ככה, אבל הניסוח היותר עמוק, שההגות, התורנית של עם ישראל, זו המקצועית, לא זה שנתפסת בהמונים, אני חוזר עוד פעם, יש פער לעולם בין התורה, היהדות, ובין מה שנמצא במוחות של ההמונים. היהדות מאוד מתאימה לאינטואיציה של ההמונים, לא למה שיש להם במוחות. על כל פנים, עם כל הכבוד לאינטואיציה שהיא בסדר, אבל האוריינטציה האיכותית של הוגי ישראל, גדולי ישראל, הכוזרי, אני לא חושב שהרמב"ם חולק על זה, רק הוא לא מבליט את זה, המהר"ל, הגר"א, גדולי החסידות, קיצור, כל זרמים, בטח המיסטיים, אבל גם הרציונליים, הם מדברים על מה שנקרא החיות הישראלית. המילה חיות הישראלית, זה לא טרמינולוגיה שלהם, זה מופיע בשפתו של הרב צבי יהודה קוק, זה נכון. ובכל מקום, החיות הישראלית, יש כוח חיים, איך נגיד בצורה גסה, עם ישראל חי. זה אפילו ראש הממשלה שלנו יודע להגיד, ולמה שהוא מתכוון שעם ישראל חי, כן, זה לא איכשהו, בדרך של פלא אנחנו עדיין פה, צריך להבין, זה חוק אונטי. יש פה זרם חיים, והוא לא דור אחד, הוא לא דוריים, ואיך נגיד, תסלח לי על סגנון הרבני, אני אתפוס את הפוזה הזאת לרגע, אנחנו פרשת וישלח. יש שם את המאבק בין יעקב לשרו של עשיו, למלאך, נכון? אז זה, איך נגיד, מעשה אבות סימן לבנים, או קיצור, ציור מדהים, נפלא, שמסמל, תקרא לו מסמל, מגלם, מציין את האידאה הזאת שמתגלית בעומר החיים של העם
לכל אורך דורותיו, בעימות הזה, עומד פה אבי האומה, שאגב הגמרא אומרת, יעקב אבינו לא מת, שואל החכם את חברו שאמר את זה, בכדי ספדו ספדניה וקברו קברניה, בכדי ספדו סופדים וקברו הקוברים, אומר לו כן, הפסוק אומר, הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים, מה זרעו בחיים אף הוא בחיים. הידיעה יעקבית לא מתה, כמו שאומרים שדוד מלך ישראל חי וקיים. זאת אומרת, אידיאת מלכות ישראל, אידיאת נצח ישראל, לא מתה. לא מת, חי וקיים. זרם חיים פנומנלי, שהוא לא זרם חיים ביולוגי, כי החוק היותר יסודי בתופעת החיים הביולוגיים, זה מה שהכי בטוח בחיים, שזה המוות. אבל הדבר הבטוח הזה לא כל כך בטוח בתחום הזה של החיים הלאומיים בישראל. המוות חל עליי, חל עליך, חל על כל פרט בישראל. על העם, פשוט, יש איזה היגיון שאומר, תשמע, עם 4,000 השנים האחרונות לא הצליחו להכחיד את עם ישראל, למה ש4,000 השנה הבאות יצליחו? אז תמשיך עם האקסטרפולציה של זה. זה נצח ישראל, לזה מתכוונים במושג נצח ישראל. ונצח ישראל הזה, זה זרם חיים שמתגלה באומה, והוא מחולל לא רק את הפנומן של הקיום והשרידות ההיסטורית שלה, כי כמו שהחיים שבי, החיים שבך, הם בסיכומו של דבר, הם לא רק יוצרים את המערכת המטאבוליזית הזאת של הרקמות שלנו, אלא יוצרים לנו את האופי שלנו, יוצרים את כן, גם את הצדדים של הערכים שלנו, האידיאלים שלנו, החלומות שלנו, כולם. פה אני יוצא של תופעת החיים שלנו. זרם החיים של העם הזה יוצר את תרבותו. והגדרת המושג תרבות זה נורמת החשיבה, נורמת הערכה, נורמת ההתנהלות האישית, משפחתית, קהילתית, חברתית, לאומית, שמתקבלת במסורת רוב דורותיו. ויש איזה היגיון אריסטוטלי דומני שאומר שהמקרה לא יתמיד, וזה שזה מתמיד לאורך כל כך הרבה דורות, אז זה לא מקרי. לא מקרי בעברית, זאת אומרת זה עצמי. זאת אומרת התכונה העצמית של חיי העם היא זאת שיוצרת את אופי תרבותו, אופי ערכיו, אופי תקוותיו, אופי אמונותיו, אופי דעותיו, אופי נורמת, כן, מחשבה, דיבור ומעשה שלו בלשון החסידות. זה מקור התורה. כי זו הגדרת המושג תורה. אתה לא אמור ליפול מהכיסא, כי בתור אדם דתי אתה אומר את זה כל ערב. כי התורה שבהם נגע יומם ולילה, זה חיינו ואורך ימינו שבהם נגע יומם ולילה. זה פשוט הנוסח של היהודים, אפילו הקטנים. כי הדברים הגדולים בסוף מתנסחים להם במסורת ומתנסחים מדויק. אז חיינו ואורך ימינו זה לא משפט ביידיש. חיינו המחיה שלנו. לא, חיינו זה כוח החיים, עליו דיברתי לפני רגעים. החיות הזאת ואורך ימינו זה מה שאני מדבר עליו. זה נצח ישראל. זרם החיים הנצחי הזה, זה בעצמו, by definition, זה התורה. מסגנון אחר שאתה אומר אותו, לא בערבית, אלא בשחרית, אתה אומר, דבריו חיים וקיימים, נאמנים יחדים לעד ולנו עולמים, על בתינו, עלינו, על בנינו, על דורתנו, על כל דור דרך ישראל ועבדיך. דבריו חיים וקיימים, שוב, גם פה צריך להביא, זה חיות שמופיעה דבר השם. כן, דבר השם זה בסוף בסדר, יש המסורת ההתגלותית היהודית מספרת על זה שהנביאים שומעים דיבורים, וזה בעצמו שאלה איך כוזרי דן על זה. אבל בדבר השם שמיים נעשו, ברוך ביב כל צבאם. לעולם דברך השם נמצא בשמיים, בספרי חסידות, זה אומרים, דבר השם זו החיות. זה החיות,
נשמת העולם, זה נקרא דבר השם, ונשמת העולם מתגלה בזרם החיים המרכזי של העולם, שרק בו מופיע הממד שהחיים הם לא רק ביולוגיים, שיש ממד בחיים שהוא לא מת, וזה מתבטא בעומר חיים היסטורי ממשי בעם ישראל. זה התפיסה הזאת, הראייה הזאת, שהיא כן, היא זאת שגם עומדת ביסוד מעקב אחר ההיסטוריה של עם ישראל. זה אני כתבתי בספר אחר שלי, של כרית נסע, שם בפרקים על המוסר, אז אני באמת קצת מתבסס על זה, על הקורא הנעים כדאי שיכיר גם את זה. עכשיו אני מזכיר את זה על רגל אחת, אבל זרם החיים הנצחי הזה של עם ישראל, הוא מתבטא בעוד סימפטומים, הוא מתבטא בכישרון של עם ישראל. זה שיש אחוזים כאלה של גאונים, של אלה שבסיכומו של דבר האנושות מעריכה אותם כראויים לפרסי נובל, אז בעיקר במקצועות החכמים, פרסי שלום, בסדר, אנחנו יודעים מה אנחנו חושבים על זה, אבל אלה שצריך שכל, אלה שבאמת משפיעים על האופי של ההיסטוריה האנושית מבחינה ערכית, אז אני חושב שכל ילד יודע את זה, וזה ממש טוב, שכן, האחוזים האלה הם למיליון נפש, הסיכויים שיקבל בן לאם יהודייה נובל, אז זה עומד בדיספרופורציה מדהים לעומת המספר של היהודים על פני הגלובוס. זה פועל יוצא של אותו דבר. כוח החיים הפנומנלי שפורץ את הגבולות האלה במסגרת הזמן, בזה לא נותן לנו להגיד סוף לחיים, שהדבר הכי טבעי להם זה הסוף. אז פה מסתבר שהחיים שלנו זה לא טבע, זה משהו מעבר לזה. אז זה מתבטא גם בזה שאנחנו פורצים את הקונספציות, פורצים את הדוגמות, פורצים את תבניות התרבות, בקיצור, מה שנקרא בשפה עברית גסה, לחשוב מחוץ לקופסה. אז התכונה למחוץ, זה דבר אחד עם אמירת לא לסוף. כן. והתכונה הזאת, זה, אני קורא לה כישרון ישראלי. כן, אני מסביר שם בספר, שאולי ככה צריך להבין את המושג נבואה. כי אני לא יודע מה זה נבואה, ואני קרוב לוודאי שאני לא היחידי שלא יודע מה זה נבואה. אני חושב שאף אחד לא יודע מה זה נבואה, כי עד שלא נהיה נביאים לא נדע מה זה נבואה. אבל המסורת מדברת על הנבואה שהיא לא חד פעמית אצל איזה נביא אחד, אלא המסורת שלנו מדברת על כפליים כי יוצאי מצרים היו נביאים ונביאות לישראל. זה טיעון. לא משנה פה עכשיו הקונקרטיות ההיסטורית, אבל ודאי שהיומרה, שהנבואה זה משהו מאוד, איך נגיד, טבעי לנו. עוד דבר, הנבואה יצרה את התנ"ך, שאין ספק שזה הספר עם האימפקט היותר גדול שהיה בהיסטוריה האנושית, לאיזה ספר. מבחינה ערכית, מבחינה מהותית. ושלא לדבר על זה, זה גם כן איזה פרשייה נעלמה, שאני פשוט המום ממנה, לא מצליח לקל אותה, אבל שלא לדבר על מורים חילוניים לתנ"ך, גם מורים דתיים לתנ"ך. משום מה, לא פותחים את לימודי התנ"ך, אם זה אני הייתי מתחיל את זה אפילו לילדים בכיתה ג', לקרוא להם את פרק למדוו ביחזקאל. ככה להתחיל תנ"ך, או פרק למד בספר דברים, ששם כתוב שהיה כי יבוא אליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה ששמתי לפניך, והשב אותה אל לבביך, בכל הגויים שירדיך השם אלוהיך שמה, אם יהיה נדרך בקצה השמיים, משם יקרך השם אלוהיך, ומשם יביאך השם אלוהיך, ומשם יקרך, ויביאך אל ארצך שירשו אבותיך וירישת, ויטיבך וירבך מארמותיך.
וכולי. בואו נתפוס איזה טיפוס הכי פרובוקטיבי. חוקר תנ"ך הגס והפראי והאלים ביותר. לפני כמה זמן זה נכתב? נשאל אותו. 2000 שנה הוא יגיד. 2000 שנה. אז יש לי שאלה קטנה. יש דבר כזה ששמו נבואה? כלומר, צפיית עתידות שהסבירות שלהם להתרחש היא, תגיד לי אתה מה הסבירות שלהם? אפסית. יש נבואה או אין נבואה? זה משפט הפתיחה, וככה צריך להתחיל להסביר. אתה מבין, בימינו כבר יש כאלה שלא רוצים ללמד תנ"ך, כי לא רוצים לבלבל את הנוער בשטיפתו. כן, אבל כל פנים, תתחילו בזה, תסביר, רגע, מי שכתב את זה, זה לא חברים שלנו, הם לא חברים של המורים שלנו, הם לא חברים של הרבנים שלנו, הם לא חברים שלנו, הם לא בגובה העיניים שלנו. זו מציאות, אתה לא יכול להכחיש אותה. למדוו זה הפרק המקדים את למדזין. למדזין, אני מאמין שאני לא צריך להקריא, כי אפילו חילונים מכירים את זה, בתור חזון העצמות היבשות של יחזקאל. למדוו. אני מקריא את הפרק ואני לא מסביר כלום. כי, אדרבה, ברוך אתה אדוני אלוהינו, מכל העם שכל העם בדברו. אמין. אתה מאזין הנעים, תגיד לי מה אתה יכול להבין פה. או, אני אומר, אין פה הרבה דרכים פרשנויות, הדברים כל כך פשוטים, כל כך בולטים לעין, בולטים לאוזן, וזה מה שמרגיז אותי, כל כך לא ידועים. ואני אומר, מה עובר עליכם פה? מה עובר עליכם מערכת החינוך הדתית? שלא לדבר זה מזלנו, יש פה אלפי או עשרות אלפי צופים, וביניהם גם מורים רבים לתנ"ך. קדימה, אז אני כועס עליכם. נוכל לתקן. אז מצוין. אם מאמינים שאפשר לתקן, אז אני רגוע. ואתה בן אדם, הנבא אל ערי ישראל ואמרת, ערי ישראל שימו דבר אדוני, כה אמר אדוני אלוהים, יען אמר האוהב עליכם האח, ובמות עולם למורשה הייתה לנו, לכן ננבא ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, יען ביען שמות ושאוף אתכם מסביב להיותכם מורשה לשארית הגויים, ותעלו על שפת לשון ודיבת עם, לכן ערי ישראל שימו דבר אדוני אלוהים. כה אמר אדוני אלוהים, להרים ולגבעות ולאפיקים ולגאיות ולחורבות השוממות ולערים הנעזבות אשר היו ללבז וללעג לשארית הגויים אשר מסביב. לכן, כה אמר אדוני אלוהים, אם לא באש קינתי דיברתי על שארית הגויים ועל אדום כולה, אשר נתנו את ארצי להם למורשה בשמחת כל לבב, בשעת נפש למען מגרשה לבז. לכן, הנבא על אדמת ישראל ואמרת, להרים ולגבעות, לאפיקים ולגאיות, כה אמר אדוני אלוהים, הנני וקינתי ובחמתי דיברתי, יען כלימת גויים נשאתם, לכן כה אמר אדוני אלוהים, אני נשאתי את ידי, אם לא הגויים אשר לכם מסביב, הם מקלימתם יישאו. ואתם הרי ישראל, על פיכם תיתנו ופריכם תישאו לעמי ישראל כי קרבו לבוא. כי הנני עליכם ופניתי עליכם ונעבדתם ונזרעתם, והרביתי עליכם אדם כל בית ישראל כולו, ונושבו הערים וחורבות תיבננה, והרביתי עליכם אדם ובהמה ורבו ופרו, והושבתי אתכם כקדמותיכם, והיטיב אותי מרישותיכם, וידעתם כי אני אדוני. והולכתי עליכם אדם, את עמי ישראל וירשוך, והיית להם לנחלה, ולא תוסיף עוד לשקלם. כה אמר אדוני אלוהים, יען אומרים לכם, אוכלת אדם את, ומשקלת גוייך היית, לכן אדם לא תאכלי עוד, וגוייך לא תשקלי עוד, נאום אדוני אלוהים, ולא אשמיע אלייך עוד כלימת הגויים וחנפת עמים לא תשאי עוד, וגוייך לא תחשיני עוד, נאום אדוני אלוהים. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, בית ישראל יושבים על אדמתם ויטמאו אותה, בדרכם ובעלילותם, כטומאת הנידה הייתה דרכם לפניי, וישפוך חמתי עליהם על אדם אשר שפכו על הארץ, ובגילו להם תמאוה, ואפיץ אותם בגויים, ויזרו בארצות, כדרכם וחלילותם שפטתים. ויבוא אל הגויים אשר באו שם, ויחללו את שם קודשי, באמור להם עם אדוני אלה, ומארצו יצאו. ויחמו על שם קודשי אשר חיללו בית ישראל בגויים אשר באו שמה.
לכן אמור לבית ישראל, כה אמר אדוני אלוהים, לא למענכם אני עושה בית ישראל, כי אם לשם קודשי, אשר חיללתם בגויים, אשר באתם שם, וקידשתי את שמי הגדול, למחולל בגויים, אשר חיללתם בתוכם, וידעו הגויים, כי אני אדוני, נאום אדוני אלוהים, ביקדשי בכם לעיניהם. ולקחתי אתכם מן הגויים, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם אל אדמתכם, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, מכל טומאותיכם ומכל גילוליכם אטהר אתכם. ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם. ואסיר אותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר, ואת רוחי אתן בקרבכם. ועשיתי את אשר בחוקי תלכו, ומשפטי תשמרו ועשיתם. וישבתם בארץ אשר נתתי לאבותיכם, והייתם לי לעם, ואנוכי אהיה לכם לאלוהים. והושעתי אתכם מכל טומאותיכם, וקראתי לדגן והרביתי אותו, ולא אתן עליכם רעב, והרביתי את פרי העץ ותנובת השדה, למען אשר לא תיקחו את חרפת רעב בגויים. וזכרתם את דרכיכם הרעים ומעליכם אשר לא טובים, ונקוטטתם בפניכם על עוונותיכם ועל תועבותיכם. לא למענכם אני עושה, נאום אדוני אלוהים. יוודע לכם, בושו ויקלמו מדרככם בית ישראל. כה אמר אדוני אלוהים, ביום תארי אתכם מכל עוונותיכם. אני לא מתאפק ואני בכל זאת אכניס משפט שלי או באו. יגיד הקורא את הנבואה הזאת ויגיד, זאת אומרת שתהיה פה קיבוץ הגלויות לעם תמה, לעם שלא למענכם אני עושה בית ישראל. אבל זה רק מים טהורים, אז הוא גם מתאר. את זה אני סומך על הקורא שהוא יבין שפה מדובר על תהליך בלשון הירושלמי, כמעה, מה שפה נאמר בפסוקים מהירים, אז אצלנו זה יכול ללכת בתהליכים של עשרות אם לא יותר שנים. ומכל מקום, התהליכים, שלב ראשון, לקחתי אתכם מכל הגויים, הבאתי אתכם אל אדמתכם, שלב שני, וזרקתי לכם מים טהורים, ותרתם מכל טומאותיכם וגילוליכם, משמע שאתם מגיעים פה מחוץ לארץ, עם הטומאות שלכם ועם הגילולים שלכם, ותהליך התחייה הוא זה שבסוף יתאר אתכם. ותגיד, רגע, מה הפסקה האחרונה? שנייה, לכן אני אעשה את כל ההקדמה אני עושה בשביל הפסקה האחרונה, כי אני רוצה להגיד, יבוא השומע ויגיד, אז מתי אני ידע שבאמת הגיעה הטהרה, מתי אני ידע שהכל, המטרה הושגה? אומר הנביא, מתי תדע שאני בתהליך שאני מטהר אתכם? כה אמר אדוני אלוהים, ביום תארי אתכם מכל עוונותיכם, מה תהיה האינדיקציה לכך? והושבתי את הערים ונבנו החורבות, וארץ הנשמה תעבד תחת אשר הייתה שממה לעיני כל עובר. ואמרו, הארץ עלי זו הנשמה הייתה כגן עדן, והערים החורבות והנשמות והנהרסות בצורות ישבו. וידעו הגויים אשר יישארו סביבותיכם, כי אני אדוני, בניתי הנהרסות, נטעתי הנשמה, אני אדוני, דיברתי ועשיתי. כתבתי צ'ק, פרעתי. משפט סיום. כה אמר אדוני אלוהים, עוד זאת יידרש לבית ישראל לעשות להם, הרבה אותם. כצאן אדם, כצאן קדושים, כצאן ירושלים במועדיה, כן תהיינה הערים חורבות מלאות צאן אדם, וידעו כי אני אדוני. בקיצור, פקקים באיילון. נכון. ואפילו במחנה יהודה. ודאי. פקק של הולכי רגל. ואני אומר שאני נמצא בפקק, שמח, התקיימו דברי הנביאים בימינו. כן, אז חוץ מהדברים, באמת אני חושב שהם מדברים בעד עצמם. רק אני עכשיו חוזר אל טענתי, תגידו, יש מישהו יכול להכחיש שזה דברים ענקיים, עצומים, מדהימים? למה הנוער בעם ישראל לא מכיר את זה? למה הזקנים בעם ישראל לא מכירים את זה? למה זה לא הדבר ראשון שמתי שאתם רואים את המילה תנ"ך, את זה אתם אמורים לזכור? האנשים שכתבו את התנ"ך הם אנשים מהטיפוס הזה שכתב את הפרק הזה. הוא כתב את זה לפני 2000 שנה, הוא כתב את זה לפני 3000 שנה. מה זה משנה? ואם כתב את זה לפני 1000 שנה,
זה הדבר האחרון שיכולת להאמין שיקרה בתיאור ריאל, פוליטי, היסטורי, כמו שהדברים מתרחשים פה. כן. אז הדבר המתבקש, פשוט הערה אחת, הדבר המתבקש הוא, אני לא טוב בציטוטים כמוך כמובן, אבל נאמר באיזה מקום, אתה ודאי כדי להגיד, שאחרי קיבוץ הגלויות, בפסח נדבר על קיבוץ הגלויות, ולא נדבר כבר על יציאת מצרים, זה יהיה דבר אולי אפילו יותר פלאי מזה. מה המקור? זה גמרא, לא יאמר חי השם אשר אליו ואשר הביא את ישראל ממצרים, אלא אשר אליו הביא את ישראל מכל הארצות, כל הארצות. אז זה בדיוק זה. אתה אומר, לא, אני מפרש רגע, אתה אומר, למה שלא נתחיל את לימוד התנ"ך בזה? אני אומר, זה פרק המתחיל. זה הדבר הכי מרגש, הכי עכשווי, הכי מברר לקורא בפני איזה טקסט הוא נמצא. מי שכתב את זה, זה לא סופר שיקבל פרס ישראל על החיבור שלו פה, על פי הקריטריונים של האקדמיה. אלא זה מה שאומר בפרספקטיבה של היסטוריה, וזה, תראה לי איזה היסטוריון בימינו, או איזה שלא לדבר עיתונאי בימינו, שיכול לנבאות מה יקרה בעוד, אתה יודע מה, שבוע. הנה, בדיוק השבוע, פרסמו, אני לא אגיד את שמו, ראש מכון מחקר כלשהו שמתחיל ב-INS משהו, אמר שאסד הצליח לגמרי להתמודד, כי הרוסים וזה, בסך הכל, הוא ראש מכון מחקר של אסטרטגיה, והוא לא צריך לנבא שבוע קדימה. בוודאי, שבוע. שבוע, זה... יפה. עכשיו, למה אני סיפרתי את כל זה? חוץ מזה, באמת צריך לספר את זה, אבל באמת לא, זה לא העיקר, זה העיקר, אבל אני בא להגיד, יש מוסד ששמו נבואה. נבואה יש. והדבר הזה רציני יותר מכל דבר שאתה יכול לחשוב עליו כרציני. עכשיו, אני חוזר לנושא שעליו דיברתי מקודם. הנבואה זה אחד מסימפטומי החיים של נצח ישראל. התופעה הזאת של הנבואה, פה הקראתי נבואה וציטטתי נבואה שנים למד תנ"ך, יש לי סדרת שיעורים שנקראת פרקי היום בתנ"ך, אבל במשמעות משחק על המילים, כמו שפה אני אומר, אתה קורא את זה, מה, זה לא היום, זה לא מתאר לך מה שמתרחש היום, זה בלי פירושים, אני לא יכולתי להתאפק, אז נכנסתי קצת, אבל בלי פירושים, תשמע, כל אחד, אתה רואה שזה מדבר. אגב, הפרק הבא זה חזון העצמות היבשות. שזה... ומי לא יודע... זה פרק חובה. כן, ברור, רק זה חובה ואת זה כבר מכירים, את זה מכירים, אפילו החילונים מכירים. אבל הפרקים האלה פחות מכירים, הדתיים כן מכירים, אני יודע, את הסוף של פרק למדבר, זה הפטרת פרשת פרה, ופרק למד בדברים שציטטתי, זה... טוב, פרשת שבוע. פרשת שבוע. אז איזה אנשים מכירים, שלא לדבר בתפילה לשנו המדינה, אז מזכירים שם פסוקים משם. אז בסדר, אבל אני אומר עוד פעם, ליצור מנטליות, שאתה בא ללמד את הילדים, ללמד אותם תנ"ך, אז כן, האמרה המסורתית היא חמודה, היא בסדר, היא 10, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את האמת, את התנ"ך, והנביאים אמרו וזהו, ומי אומר שזה אמת? המורה, אני, אתה מאמין לי? אז זהו. אז כשהמורה חכמה, אז המורה אמרה, אז כן זה אמת. הילד יתבגר ובגיל צעיר מאוד הוא יגיע למחשבה שהמורה הזאת 3 נקודות, כמו שאנחנו חושבים על המורות שלנו. אז אולי תארגן את הדברים במשהו יותר רציני, שגם אדם מבוגר או ביקורתי לא יכול להכחיש שהדברים פה, זהו, זה דבר חזק. וככה תתחיל, וככה תבוא אחר כך לכל האלה שחושבים את עצמם נאורים ומתקדמים ופרוגרסיביים ותל אביבים, ותגיד להם, כן, את המידע הזאת, מזה אתם גם כן מתכוונים להאדיר את חניכיכם הנאורים והמתקדמים, וזה נקרא תרבות בעיניכם, שאתם מעלימים את המידע הזה, אתם לא יודעים את זה, וזה ביזיון לאינטליגנציה, שעוד אתם מאחרים את המילה אינטליגנציה, מה שאתם חושבים שאתם שייכים אליה, ועוד אתם מאמללים את הדורות של העם שלכם, של הילדים שלכם, אתם מנתקים אותם ממכרה הזהב הזה,
במה שאתם יוצרים, אווירה ביקורתית, נכון? קצת ביקורת לעצמכם שתהיה. על כל פנים, אני מזכיר את זה, טוב, זה דרך אגב, אני מוצא את ההזדמנות להשתלח. אפשר להגיד שה-37 דקות האחרונות היו בדרך אגב. ודאי. כי בעצם הדיון שלנו הוא על מוסר אובייקטיבי. נכון, וכל זה היה רקע, שנייה, תן לי קצת עוד כמה מצמרים ואני מגיע לקופסה. כן. כי באמת כל זה רקע בשביל הטיעון רק מרוב דיבורים ועריכות, בטח גם השומעים שלנו כבר שמעו ושכחו מה אני מדבר, אני לא שכחתי. אני מנסה להגיד שהיהדות יסודה לא רק בהרצאה הרמב"מיסטית, החביבה והמצוינת והלגיטימית והראויה, שאלוהים התגלה לנביאים ולגדול בהם, זה משה רבנו, מכאן ואילך תעשה את מה שהוא מצווה. בסדר, זו גישתו. זה מה שאני אמרתי בשאלה הפותחת יפה. ועל זה להשתלחות, יפה. כן, ושוב אני מדגיש, זה לא שזה לא נכון, רק בואו נעלה כיתה ונכיר את היהדות בצורה יותר שורשית. ואני אומר, בואו נכיר את היהדות של רבי יהודה הלוי. רבי יהודה הלוי הוא מדבר על הערך של היהדות מצד כוח החיים האלוהי שמתגלה באומה, מה שנקרא נצח ישראל, שאני קראתי לו החיות הישראלית, הזרם הזה, בשלב הראשון הזה, דיברתי, שים לב לפנומן הזה של השרידות הישראלית, ואני אומר, זה לא רק שרידות ישראלית, זה גם כישרון ישראלי, כישרון של מקבלי פרסי נובל. עכשיו אני רוצה לתקן, פרסי נובל זה מה שקורה לכישרון הישראלי שהעם מתרסק. כשהעם חי במלוא עוצמתו פה בארץ, מופיעה בו תכונה של הנבואה. ולכן רציתי לספר, לכן דיברתי על הנבואה, ואמרתי, רגע, נבואה, it isn't a wishful thinking. נבואה זה פנומן חזק מאוד, מדהים, שלא לדבר שיצרנו את התנ"ך, שזה הסט של הערכים שכל האנושות יונקת ממנו עד היום, אבל נבואה, כן, תראה את הפרקים האלה שאתם מדברים פה. עכשיו, הזכרתי פה פרק וחצי, או 2, 3, אם הזכרנו גם את החזון העצמות היבשות. אבל זה מה שהתחלתי להגיד, שאני מלמד תנ"ך, יש את המון פרקים כאלה, המון, רק שם צריך פרשנות. אבל אתה מפרש, תאמין לי שאני יודע לפרש בצורה לא הזויה, לא דרשנית, לא סיפורי חסידים. תשים לב לטקסט ותראה שזה כתוב. אני אומר, התופעה הזאת של נבואה, זה תכונת החיים של העם שלנו. זה תכונת החיים של נצח ישראל. וזה דבר אחד עם גורם שלישי, שהוא פועל יוצא של החיות הישראלית. וזה האימפקט, ההשפעה. אני תמיד נוהג להגיד, זה כמו בפיזיקה. כוח לאורך דרך נותן עבודה, נכון? זה הנוסחה. המורה אבל לא לפיזיקה. יש לי תואר בפיזיקה יודעת. תשאל אותה אם זה, אבל זה ככה, זה הנוסחה, כוח לאורך דרך, זה work. אז אני אומר, כישרון לאורך זמן נותן השפעה. אז פה אני לא אפרט יותר מדי, אבל דבר פשוט, ההשפעה של עם ישראל בדברי ימי עולם. תיקח, בוא נעשה סימולציה רעיונית, בוא נמחוק את המושג הזה, עם ישראל מההיסטוריה. זה קצת קשה. לא תהיה, לא שההיסטוריה של עם ישראל לא תהיה, ההיסטוריה של אנושות, בעיקר הערכית והמדעית, היא פשוט לא תהיה. אז כן, אני רק רוצה להזכיר תראה, ישו סך הכל הוא בחור בן לאם עברייה, ועם כל הכבוד לאבא שלו, אבל לכל פחות האמא שלו, אז אנחנו פמיניסטים, מחשבים אמאות. זהו, לחלוטין. ומי שבעניינים עם הקוראן, אז אם לא היו מדרש רבה, ואם לא הייתה החטופה של מוחמד, דומני קראו לה אסתר, אני לא זוכר איך קראו לה, אבל כל פנים, אז הקוראן גם כן לא היה נראה כמו שהקוראן נראה. אני לא מכיר חוקר קוראן שאומר שהיהדות היא לא המשפיע מספר אחד על
על הכתוב בקוראן. לזכותי, אני פשוט לא מכיר. ניתן רק דוגמה אחת. אני לא מכיר חוקרי קוראן, זה היתרון שלך עליי, כן. נגיד פרופסור מיכה לקר, איני עבדי ועוד רבים וטובים. נגיד סיפור שיוסף מגיע לבית אשת פוטיפר, והוא מסתכל על עצמו במראה, ונזכר באביו ובתורת אביו. זה זיו עיקונין שלו, זה עכשיו איפה זה כתוב? כמובן זה כתוב בקוראן. אז זה כתוב בקוראן. בסדר. אתה יודע, הרבה ילדים... את המסקנה הזאת אני יודע. הרבה ילדים, כולל ילדים שלי, חוזרים מהגן, חוזרים מבית הספר, מהכיתות הנמוכות, קוראים פרשת שבוע ואומרים, רגע, אבל כל הסיפורים של הגננת לא נמצאים. אז אני תמיד מציע להם, תקראו קוראן, הסיפורים כן נמצאים שם. כמובן זה בצחוק, אבל המדרשים פשוט הוכנסו בילדין לתוך הקוראן, ובצורה, דרך אגב, סיפורית די יפה. אמנם יש שם הרבה מאוד עיוותים וזה, אבל מבחינת זה שהמדרש נמצא לך בתוך הסיפור במקום בחוץ. העיקר, הנקודה העיקרית שאני אחזור אליה, תמחוק את היהדות, זה זעזוע טקטוני לתרבות האנושית בכל ערכיה. הזכרנו פה את הדתית, אבל עכשיו תמחוק את האימפקט של היהודים אפילו, אז לא יהיה לך את שפינוזה, ומי שהשפיע על הרנסנס האיטלקי זה יהודה אברבנאל שלנו, עם הדיאלוג הדיאמורי שלו, ואבן גבירול עם המקור חיים שלו, שבהתחלה בכלל חשבו שזה נכס נוצרי שלהם, ולא ידעו עד כמה שהם מתעלקים פה על יסוד יהודי, אבל בכלל, בקיצור, דבר, צריך ללמוד היסטוריה, גם את זה אני לא יודע אם כל כך מלמדים, עד כמה יש ספר מצוין אגב, שנקרא המאה היהודית, של יורי סולז'נין משהו. לא, זלסקין. כן, נגמר באין. כן, על כל פנים, אז זה רק אומר על המאה האחרונה, אבל זה מטעה, בגלל שתבדוק את המאות הקודמות, אתה תגלה, אני לא יודע אם זה כל כך חזק כמו במאה האחרונה, אבל במאות הקודמות זה תמיד ככה. מי שלמד את הגרמנים, גרמנית והגותית, אז היהודים, מי שלימד את הספרדים לנהל את המדינה, זה היהודים, כמו שמי שמנהל מי שלימד את הרוסים להיות בולשביקים, 3 נקודות. מרקס? לא רק מרקס, יש בדיחה שאומרת שפעם מישהו לוחש, זה מדוריאנו, לא זוכר את השמות, אבל זה הולך שם בפוליט בירו, אז מישהו לוחש אומר, תשמע, היום אנחנו צריכים לסיים מוקדם, כי יש לי יורצייט. אומרים את זה ללנין כמובן. טרוצקי אומר ללנין. אולי. זה הבדיחה. טרוצקי אומר ללנין, תשמע לסיים מוקדם, יש זה משהו. אז הוא אומר, חכה שהגוי יסתלק, נעשה מניין. על כל פנים, אז זה הבדיחות, אבל זה מה שהלך. על כל פנים, זה אני מצביע על הכישרון, קיום והשפעה של עם ישראל בתור סימפטומים לישות אונטית, ששמה החיות הישראלית, שם קוד נבואי, נצח ישראל. נצח ישראל, הכוונה זרם החיים הפנומנלי הזה, פה אני לא מתבייש לתקוע את המילה אלוהי, כי זה הגדרת המושג אלוהי. אלוהי משהו נצחי וכללי. זרם חיים כזה שהוא לא פועל יוצא של בחירה חופשית של היהודים ויוזמות שלהם, בדיוק כמו שאדם לא בחר להיות עם ידיים ולהיות עם ראש על הכתפיים. לא במשל, אלא במציאות פיזית. אז זה פשוט פנומן במציאות. אני לא רוצה לקרוא לזה פנומן טבעי. פנומן על טבעי שהוא הטבע של המציאות. יש פה עוד גורם שהוא פנומנלי, זה שאנחנו פה. אנחנו מדברים פה. אנחנו נמצאים פה. לך תשאל אם היה אי פעם עם שגלה מארצו וחזר לארצו על פי אמונתו שיחזור לארצו וישחזר אותו. זה שחזון הנביאים מתקיים ואנחנו פה, זה דבר לא סביר בצורה נוראית. גם, עוד פעם, עכשיו אני לא מדבר על חזון הנביאים, נמחוק שנייה את הפרמטר הזה מהמשוואה. בלי זה, עצם זה שהעם שרד והעם חזר לארצו העתיקה. נגיד, ולא היה לזה נביאים. זה דבר סביר. קיצור.
אין לזה אנלוגיה בהיסטוריה. ואנחנו פה, ואנחנו פנינו קדימה. כל זה זרם החיים האלוהי של עם ישראל, או זרם החיים הנצחי, או לזה אני מתכוון, ולא רק אני, המסורת העברית האותנטית, העשירה של החכמים בעם ישראל, לזה תמיד התכוונו שהם דיברו על נשמת ישראל, כנסת ישראל, השכינה שבישראל, מושגים קצת קבליים, או אחר כך אותם אנחנו מדברים, המחזיר שכינתו לציון, או הכוזרי מסביר מה זה השכינה, כי הייתה השכינה בישראל בבחינת רוח החיים בגוף האדם, בהיותם מקנה להם זיו ואור בגופם, בנפשם ובמשכנותיהם. וכאשר רחקה מהם נבערו עצותם וחלף יופיים. חשוב לי הביטויים האלה פה בסוף. זאת אומרת, הפיקחות היהודית לפי הכוזרי, עצותם, כשהסתלקה מהם השכינה, הם נהיו טיפשים. כשנהיינו טיפשים, נהיינו מקבלי פרסי נובל. אבל כשהיינו חכמים, היינו נביאים. זה מה שניסיתי גם להגיד מקודם. במצב הבריא של העוצמה שלנו, הכישרון שלנו מתגלה בנבואה. כשאנחנו מתרסקים, גם הכישרונות מתרסקים, אז אנחנו גאונים במתמטיקה, בפיזיקה, בכל, בקיצור. זרם החיים הזה של עם ישראל, שהוא לא זרם חיים ביולוגי, הוא זרם חיים אלוהי, נצחי. הוא המחולל את התרבות הישראלית המתקבלת באומה במסורת רוב דורותיה. תוכל לחזור על זה שוב? על המשפט האחרון? זרם החיים הזה של נצח ישראל, זה שאני כבר אמרתי את זה, אני חוזר על זה עוד פעם, אמרתי את זה לפני 20 דקות. זה מה שאנחנו קוראים חיינו ואורך ימינו, שבהם נהגה יומם ולילה. זה ההגדרה של המושג תורה על פי מסורת ישראל. חיינו ואורך ימינו שיוצרת את ההגות, כי זרם החיים הזה הוא לא רק מתגלה בכישרון קיום והשפעה של עם ישראל, הוא מתגלה בצורת החשיבה, צורת הערכה, צורת האמונות, צורת הדת, צורת אנחנו עיינו, המוסר של עם ישראל, נורמת המחשבה, דיבור ומעשה, שמהווה את התבנית המחייבת את הפרט, את המשפחה, את הקהילה, את החברה, את האומה, ואת האנושות, ביום שעם ישראל יהיה אור לגויים. על כל פנים, התרבות של עם ישראל היא פשוט תשקיף של זרם החיים הזה, בפן התרבותי. זה מה שנותן את הערך האלוהי לתרבותו. איך אומרים את זה בשפה דתית מסורתית? תורה מן השמיים. תורה, הגדרת המושג תורה, זה חיינו ואורך ימינו, שבהם נהגה יומם ולילה, ששם סט הערכים, צורת החשיבה, צורת האסתטיקה, המוסר, הכל, כל הסגנון התרבותי הממשי של החיים, מתנסח שם בתורה. מן השמיים, מה זה שמיים? שמיים זה כאילו אצל היהודים לקדוש ברוך הוא. ומה זה קדוש ברוך הוא? זה נצח ישראל. כוח החיים הנצחי הזה, זה גם שבשירים של מוצאי שבת אומרים, נצח ישראל, נצח אותנו, אתה קורא לקדוש ברוך הוא נצח ישראל. אבל נצח ישראל זה עצם הנצחיות של עם ישראל, הקיום שמצליח לומר לסוף, אין סוף. אתם לא ציימו לנו פה את החיים. וזה שני הדברים. כוח החיים הזה שהוא גדול מהחיים, גדול מהמציאות שלנו, גדול מהטבע, שהוא הטבע שלנו, שהוא פשוט לא טבעי, לא נורמטיבי. זרם החיים הזה, הוא יוצר את התרבות המתקבלת באומה במסורת רוב דורותיה, ונותן לה את ערכה האלוהי, שפה דתית, את ערכה השמימי, עוד יותר דתית, תורה מן השמיים. זאת אומרת, שאני באתי ושאלתי את השאלה הראשונה לגבי בעצם מקור המוסר או המקור האובייקטיבי לכלל מה שאנחנו עושים, זה במרכאות כפולות ספר, סיני. ואתה אומר... ספר, ואמרת עוד מילה,
עליה השתלחתי בך, התגלות. כן. זאת אומרת, אני אומר מקור... ואני אומר... אני אמרתי בצורה שאתה קורא לה ילדותית או נרצית, לא משנה, לא משנה. המונית יהודית טובה, אני לא רוצה... תראה, מאחר שאנחנו מדברים, ואני רציתי רקע לדבריי, אז רציתי לנגד אותך. ודאי. חשוב לי לסיים, אם אתה מבין את דבריי, זה נותן לגיטימציה מוחלטת ואיך לדבריך. זה לא שולל אותם. כי היהודים ככה הם מדברים. ואם הם מדברים, אז זה גם כן נובע מאופי החיים שלהם. כן, אני לא יודע אם אני מבין את דבריך, אם אני לא אשקף אותם. אז אני אנסה לשקף אותם, ואז תוכל להגיד אם אני מבין. ואז אני אשאל קושיה, אני מקדים את המאוחר. אני באתי ואמרתי שבעצם התגלות סיני ספר כלשהו, נגיד תנ"ך, וגם תורה שבעל פה, הם מקור המוסר האובייקטיבי. ואז אמרת שזה אופן המוני לחשוב על הדברים, למרות שזה מופיע בצורה כזאת או אחרת, בכתבי הכוזרי ואצל הרמב"ם, אבל זה מופיע בצורה שצריך לקרוא אותה בהקשר שלה, ואם קוראים את הכוזרי ואת הרמב"ם ואת שאר גדולי ישראל כמו שצריך. בעיקר הכוזרי, בכוזרי זה בעלי. אבל רגע, בואו לא נבלבל את המאזינים. אז מבינים שבעצם מה שהוא הקריטריון, כשם הספר, למוסר, לתורה, לאמת, לנצחי, לאלוהי, זה חיי עם ישראל בכל דור ודור, כפי שמשתקפים בפרספקטיבה רחבה, נקרא לזה אולי אפילו בפרשנות הנכונה והמתכללת. כי יכול להיות שבדור כזה או בדור אחר היו נפילות, היו עליות, אבל אם מסתכלים על הנצח, אז הנצח הוא האמת. לא סיני, אלא ההיסטוריה היהודית. מתחמם, ציון שלך 85, בוא נתקדם. אני רגיל 87. בסדר. אז מה אני רוצה לשפר לדבריך? א', בטח, בוא נתחיל מהסוף, אני לא רוצה, עוד פעם רוצה להגיד, סוף דבריי, אני ממש לא רוצה את המילה לא סיני, כן סיני, טוב סיני, אמת סיני, היה סיני, לא מכחיש היה סיני, חס וחלילה, זה לא כוונתי, רק אני אומר, תפוס את זה, את סיני לא כאפיזודה היסטורית, ששם הייתה התגלות של פיצוץ, והכל תלוי בנקודה הזאת. כי אני מדבר על משהו מטה-היסטורי, שכולל את כל ההיסטוריה כולה, ואני אפילו לא מדבר על אינפורמציה, אני מדבר על זרם החיים שיוצר המון אינפורמציות. באותו רגע שאינפורמציה, האינפורמציות הן נשמרות במסורת עם ישראל, סימן שהן מבטאות את אופיו העצמי של העם. מה שלא ישתמר באומה, אין לו ערך. מה שישתמר בדורות האומה, זה בעצמו סימן שיש לו ערך. הוא מתאים, הוא עצמי, הוא לא מקרי, הוא בעל הערך האמיתי, נכון. כי נצח לא ישקר, ומה שחולף עם הזמן זה שקר. נכון גם מה שאמרת, לראות, אבל עוד פעם, אל תבין את דבריי, כי אני בא, אומר, תראה, לי יש את הפרשנות המתכללת, הנכונה, וכאשר תעלה לרום מעמדי, אז אתה תהיה יחד איתי על כס האמת. זה לא מה שאמרתי. אני מצביע פה על המציאות ההיסטורית של הכישרון, קיום והשפעה של עם ישראל. זה נכון, שככה אני רואה את זה. אני רק רוצה לראות אם מישהו יכול לבוא ולטעון שהוא רואה את זה אחרת. אז בעיניי, ואני חושב בעיני כל אדם שפוי, על פי דעתי, אז כמו מי שיבוא ויגיד, תראה, ניוטון רואה שתפוחים נופלים מהעץ, אני רואה את זה אחרת. כי אני מדבר פה על עובדות, עובדות כמו תפוח שנופל מהעץ. אתה עומד פה עכשיו ולהגיד, תראה, זו הפרשנות שלך, שאתה נותנת לעצמך סופרלטיבים בתור התפיסה הכללית וכדומה ועוד. לא. אני אומר, נראה אותך מפרש אחרת. רק שים לב לעובדות ואל תעלים אותם. אל תתעלם מהם ואל תעלים אותם. זהו. אז השאב שלה לקושייה. שנייה. אני, מכל אריכות דבריי, עדיין לא הגעתי למילה שרציתי להגיד, וזה מוסר. ופה תהיה לי 5 דקות. אני עכשיו מגיע, אחרי שבניתי את כל הרקע
לטיעון זה כמו ציור יפני. זה ילך מהר מאוד. אז אני בעל הבית, אני לוקח 10 שניות. קדימה. מוסר זה נגיד השאלה, האם מצאתי איזושהי מציאה, איזשהו קניין, האם אני יכול לקחת אותו אליי, ולהרגיש טוב עם עצמי, או שבעצם אני מחויב באיזה תהליך של השבה, או מציאה של האחר. תגיד סתם שאלה קונקרטית שאולי תעזור לך. אתה יכול להתעלם מזה. כן, לא להתעלם מזה, רק אני עוד פעם מציף אותה בים, ואחר כך אקח את הטיפה משם. אני מתחיל ככה, בשאלה, מהו מוסר? ואני לא אקבל את התשובה, למשל הדוגמה החביבה שהבאת, כי זה דוגמה לבעיה מוסרית. רק אני שואל, מהו מוסר? ולי יש תשובה שהיא כדוגמתה, א', זו התשובה של תורת הרב קוק, וזו תשובה של עוד הוגים, בכוונה אני מכיר אותם, אני לא אזכיר אותם, כי הם לא מעניינים אותי ליד הרב קוק, מספיק לי הרב קוק, ולגבי זה תשובה של השכל הישר, נכון? זה ככה אני מבין את זה. הגדרת המושג מוסר זה בקשת הטוב. מתעוררת השאלה, מהו טוב? תשובה, טוב זה ההפך מרע. אפשר לשאול, מהו רע? רע זה מה שלא מתאים. ככל שהוא לא מתאים ליותר דברים, אז הוא יותר רע. והרע המוחלט זה מה שלא מתאים לכלום. עד כאן הגדרת המושג רע. ומכאן הגדרת המושג טוב. הטוב זה הקוטב ההפוך. הטוב זה מה שמתאים לכל. נגיד לדרמן. נגיד, מברג שלא פותח שום דבר הוא רע. מברג שפותח חלק הוא קצת טוב. אבל לדרמן, נגיד, שיש בו גם קטן וגם פותח המון דברים, הוא טוב יותר. בלעתי. אני רוצה לדבר, בסדר. מבחינת האווירה, אני לא אוהב את הלדרמן הזה. על כל פנים, טוב זה, הנה עכשיו אני בשפת הבית שלי. עצמות החפץ של להיות טוב לכל, בלא הגבלה כלל, בין בכמות הנתבים ובין באיכותו של הטוב, זהו הגרעין הפנימי של מהות נשמתה של כנסת ישראל, אמר הרב קוק כמובן. ברור. על כל פנים. לפי הסגנון. ברור. על כל פנים, זה המוסר. מוסר, אומר הרבה בעמוד קודם שם, מוסר זה לא רק במובן חברתי, זה לא עניין של לדרמן שפתח את המברג הנכון, אלא מבחינת, אל תיכנס לי לנשמה, ואני לא אכנס לנשמה שלי, אתה לא תיכנס לי לנשמה, אני אכנס לנשמה שלך, לב ונט לב, אז יהיה לנו טוב ביחד. נגיד, וזה איכשהו המוסר החברתי באזור הזה, המוסר הוא הרבה מעבר לזה, הוא לא רק הצורך שלנו להסתדר אחד עם השני בצורה נעימה, אלא הבקשה להיות טוב, להיות בעצמו טוב. להיות בעצמו טוב, זאת אומרת להתאים עם מגמת היש במובן היותר טוטלי שלה. מה שמתאים עם היש במובן הטוטלי שלו, זה טוב. ואם אתה תופס את היש שהוא פרוגרסיבי, תסלח לי על המילה המגילה, אבל בימינו, איך אמר ניטשה, הם הרסו לנו את המילים, אבל היש הוא מגמתי, היש הוא אבולוציוני, היש הוא, כשאני אומר אבולוציוני, לא במובן המצומצם רק הדרוויניסטי, אלא במובן הקוסמי. המציאות הולכת מתפתחת, יש לה מגמה, יש לה תוכנית אב, יש אופי שהמציאות הולכת במיליארדי השנים ולובשת, והתאמה למגמה הזאת זה טוב. והיה ותהיה התאמה לזה, זה טוב. אי התאמה לזה זה רע, ומתי שזה לא מתאים לשום פרט בזה זה הרע מוחלט. בלי לדרמנים. אווירות שונות של הסברת הדברים. והנה אנחנו מגיעים לכותרת שבה פתחנו, ספרי הקריטריון למוסר, כל פנים. הגדרתי פה עכשיו מה זה מוסר. מוסר זה בקשת הטוב, הטוב המוחלט, הטוב לכל, באיכותו ובכמותו. מהו הטוב? הטוב התאמה אל היש, ואל היש במגמתו. יש מגמה ליש. עכשיו שאלה קטנה, נוקבת וקטלנית. איך אדע שמעשה שאני עושה הוא מוסרי? מהו הקריטריון למעשה המוסרי? תגיד, מה זאת אומרת?
אני מרגיש. כי הילדה מבעבעת במים, והיא לא הולכת. מה תובע מוסר? קפוץ, תציל אותה, נכון? הכל ברור, נכון? במה אם קוראים לילדה הזאת, אמא שלי היטלר? עשיתם מעשה מוסרי? השאלה הפרובוקטיבית הזאת, היא באה להגיד לך, שאתה לא יכול לדעת על שום מעשה שאתה עושה, שהוא מוסרי. כי אתה, לך תדע את ההשלכות של מעשה שאתה עושה. אז כולם הם נורא מוסריים, כי אני מרגיש. חביבי, זה שאני שמעתי, אמא שלי לימדה אותי, לא לשים את עצמי במרכז, ככה תובע המוסר. זה אגואיסטיות ואגוצנטריות. אגוצנטריות זה אינפנטיליות, ואגואיסטיות זה לא מוסריות. אבל אם אני מרגיש שזה הקריטריון למוסר, אז יסוד לא מוסרי מהווה את בסיס המוסר. אז אני עכשיו רוצה לשמוע תשובה. אתה אדם מוסרי או לא? אני שואל אותך, לא אותך אישית. אני שואל את the mankind. כל האנשים פה. מישהו יעיז, בסוף יש מישהו שיגיד שהוא גאה להגיד, אני לא מוסרי, קוראים לי ניטשה. אבל בסדר. אף אחד לא ישמח להציג את עצמו כלא מוסרי, בטח לא מוסרי. אבל יש לי שאלה. מה הקריטריון למעשה המוסרי? והיה, ואתה לא יודע מה הקריטריון למעשה המוסרי, והתשובה שלך היא, או אחר כך תגיד, מה שמרגישים, מה שמקובל. מקובל על מי? עליך, אתה הקריטריון. זה לא יכול להיות. הרגשות שלך, תפיסות שלך, זה המוחלט, אתה רציני. אני אקדח עד הסוף, והווידוא הריגה, זה הניסוח הבא. אם אין לך תשובה לשאלה הילדותית שלי, המלך הוא עירום, ואני רוצה לשמוע מה הקריטריון למעשה המוסרי, שכבר נתתי לך את הקרדיט שאני לא בטוח שהיה מגיע לך אותו, האדם הסתמי, למה הגדרה בכלל של המושג מוסר, אבל אני רצתי קדימה ונתתי לך את ההגדרה, ואני בעד שתקנה אותה, כי זו הגדרה מצוינת. הגדרה טובה, ברמה גבוהה, הרבה יותר טובה מההגדרה הזויה של קאנט, או של ניקולס קוזנוס, או קיצור, כל מיני שמות בעבר. זו הגדרה הרבה יותר מפותחת, ואני רוצה להאמין שהיא שובת לב. מה, אתה באמת לא חושב שהטוב לכל זה באמת זה מה שראוי להיות? שנייה רגע, כי פשוט אני חושב שמי שלא מכיר את הכתבים של קאנט, לא הבין שאתה כרגע ציטטת את הצו הקטגורי. נכון. עכשיו אני רוצה, מכיוון ואני שונא לצטט מהראש, אני אקרא את הצו הקטגורי של קאנט, ואני אתאים אותו לרב קוק, במחילה מכבודו של הרב קוק, ולהבדיל ועם כל הדיסקליימרים. עשה מעשיך רק על פי אותו הכלל המעשי, אשר בקבלך אותו, תוכל לרצות, כן, כי יהיה לחוק כללי שמתאים לעם ישראל. הוספתי פה שמתאים לעם ישראל, ועכשיו זה מתאים גם לרב קוק. זאת אומרת, הצו שמתאים לעם ישראל הוא המוסר. כן. שמתאים לנצח ישראל, אולי זה יותר נכון. זה מה אתה צודק מאוד מה שאמרת, הרצת אותנו מאוד קדימה, והאמת היא שכבר במה שדיברנו פה, זה יכול, יש בדברים האלה, אני טוען שההגדרה של קאנט, הנתקייה בלי התוספת שלך, היא מגוחכת, כי עשה את מעשיך באופן שהוא צריך להיות לעיקרון כללי לכולם. בוא נדגים רגע. אז למשל, האם אני עכשיו לוקח שטר? קוראים לי היטלר, ואני עושה את מעשיי בתור העיקרון שצריך להתאים לכולם, חסל את היהודי. כולם צריכים לחשוב ככה אני חושב. זה טבעי מהאנושות. בוודאי, זוהי דעתי על החתום היטלר. אז מה ההבדל בינך חביבי ובין היטלר? אתה מרגיש ואתה מרגיש, אתה שופט והוא שופט, ושנינו קיבלנו אישור שעבדנו על פי המוסר הקנטיאני, אז זה מגוחך. אבל במה שהסברתי מקודם, נכון, האם כי אתה מריץ אותי קדימה נורא, כי באמת בסדר, אז כדת הישראלים, קודם כל נגיד את הסוף, ועכשיו נחזור להתחלה, בסוף אני נכנע לך, למרות שאני תמיד, זה מעצבן אותי ההתנהגות הישראלית הזאת,
אבל כן, נכון. זה לא פרזה ואגוטריפ וגזענות ומשיחיות ושאר מיני סופרלטיבים שכל הבוקים שלא יודעים אפילו את משמעות המילים שהם מזכירים פה, ובטח את אי הרלוונטיות שלהם לנושא שלנו, ישמחו מאוד להרגיש את עצמם נאורים, פרוגרסיביים, מתקדמים, ולא אציין את מקום מגוריהם, למשמע הדברים האלה. יש פה קריטריון ממשי שהוא אוניברסלי. כשאני מצביע על זה, שאם אני רוצה להסתכל על הטוב לכל, כלומר, על התאמה למגמה הכללית של היש, ולהתאים אליה, אם אני בא ואני אגיד, תראה, אני מסתכל בצורה גסה וכוללת על המציאות, ואני מחלק אותה, את החלוקה הילדותית, והיא טובה גם למבוגרים, שהמציאות היא בנויה בדומם, בצומח, בחי, במדבר. וזה תעקוב ותראה על פי ההבנה המציאותית, האונטית שלנו כיום, זה האבולוציה הקוסמית. כי קודם היו חוקים של דומם, ואחר כך הופיעו היסודות הצמחניים, או אולי הזיאולוגיים. ואחרי היסודות הצמחניים מופיעים היסודות הביולוגיים, ואחרי מוסיפים העיקרון הפסיכולוגי והמורלי, ואני אומר, כגולת הכותרת של האבולוציה הקוסמית הזאת, מופיע הממד ששמו נצח ישראל. ומה שתיארתי מקודם בכישרון קיום והשפעה, זה לא פרשנות שלי. שמי שחולק על הפרשנות הזאת, אני חוזר על מה שאמרתי, הוא כמו שחולק על זה שתפוחים נופלים מהעץ. בפרשנות שלך, שאתה רוצה ככה לראות. זה לא. אלה עובדות. עובדות היסטוריות שמי שלא מכיר אותן, שלוש נקודות, אני לא אוסיף לך סופרלטיבים ביחס לדעתי עליו. אבל אני חושב שכל אדם שפוי, צריך להסכים מה שאני אומר, אני מתקשה לקלוט מישהו שאומר, לא, אני רואה את הדברים אחרת. אני מוכן להגיד, אתה פשוט לא רואה את הדברים, כי אתה פשוט נבער, וזו תופעה מאוד שגרתית, והרבה פעמים גם כן אנשים נבערים, הם גסי רוח, והם לא יודעו בזה, שהם פשוט לא למדו, לא מכירים, אבל לא מרגיש לי שמה שאתה אומר, זה לעניין. אז בסדר, האנשים חביבים האלה, אני שומר ממרחק מהם, הם לא בני ויכוח לגבי, אבל אנשים יותר תרבותיים, הם לא יכולים להכחיש את זה, זה ממד מציאותי, ואני אומר, שים לב, הממד הזה של הנצח, כפי שפירקתי אותו מקודם לגורמים, הממד הזה, זה באמת ממד שהממדים הקודמים לא מבטאים אותו, בדיוק כמו שהמדבר, הממד הבהמי, החייתי, לא מבטא אותו, הממד הצמחני לא יבטא את הממד הביולוגי, הממד הדומה, לא... זה ממד, ותראה את כל המציאות כולה כמהלך אבולוציוני קוסמי אחד, ותראה את מה שאני קורא מגמת היש. מגמת היש זה הופעת היש עם כל מערכותיו שבמהלך אבולוציוני הולך ומופיע באיזה אופי שהגולת הכותרת זה פירמידה, כי יש יותר דומה מאשר צומח, יש יותר צומח מאשר חי, יותר חי מאשר בני אדם, יותר מסה של בני אדם מאשר מסה של יהודים. אבל האיכות הולכת ומופיעה בכל קומה. אתה רוצה להתאים את עצמך אל מגמת היש, תתאים את עצמך לחיות של כל היש. ופה, נכון, פה אני מכניס לך עוד פרמטר, לא הבלעתי אותו מקודם. אפשר לקרוא לו פרמטר מיסטי, אבל מי שאומר אותו זה הרמב"ם. המציאות היא אורגנית. זה על כל פנים הקונספט בטח של היהדות. יש פרק ע"ב במורה נבוכים בחלק א', מתחיל במילה, דע לך, זה כל היש איש אחד. הכוזרי באותה מידה אומר את זה, אומר, הפילוסופים ראו את כל היש כאיש אחד, ואם כל היש זה איש אחד, אז נשמת היש זה האלוה. כי האלוה הוא רוח העולם ונפשו ושכלו וחייו, שעל כן הוא נקרא חי העולם. זה מה שאנחנו אומרים בתפילה, יחיד חי העולמים, מלך משפחת פרדה עד שמו הגדול. חי העולם זה ביטוי מדניאל. ויחיד זה בא להגיד שהאלוה מצד עצמו זה מה שלית מחשבה תפיסה בכלל. זאת אומרת,
אם הוא מתגלה, הוא מתגלה כנשמת העולם. ונשמת העולם זה מה שמחולל את כל היש, דומם צומח חי מדבר, ומתרכז בחיות הישראלית, בכישרון קיום והשפעה של עם ישראל, ויוצר את חיינו ואורך ימינו שבהם נגע יומם ולילה. התאמה לזה זה הטוב. התאמה לזה זה הקריטריון למעשה המוסרי. עכשיו, בואו ניקח את הנוסחה שהקפצת אותנו מראש, ותראה כמה היא צודקת, וכמה היא לא נאיבית, והיא לא הזויה, והיא פשוט עומדת במבחן הלוגיקה, רציונליות והמציאות. כי נכון, עכשיו, ששכחתי את השאלה שלך המוסרית, להחזיר את העבודה או לא להחזיר את העבודה. טוב, מותר לי, על פי, אני עושה סיכום והגענו לפאנצ'ליין. ובזאת אני פשוט מתנגש שני הזרמים שלנו התנגשו מהכיוון שלך שאני קורא לו מסתכלות מלמטה ואני מסתכלות מלמעלה, אבל זה סך הכל ניגע לנו אותה נקודה. אז כן, אני כבר שכחתי את השאלה, אבל השאלה הייתה עבודה להחזיר או לא להחזיר או... מה הקריטריון? מה הקריטריון? אז אני אומר, קודם כל, מותר לי להפעיל את השכל הישר ואת המוסר שלי. למה? א', האינטואיציה שלי דוחפת אותי לזה. ב', אני מבוהל מעצמי שמה שאמרתי פה עכשיו, כי לפני דקות אז יוסף קלנר צחק על בעלי האינטואיציות שקוראים להם סמי היטלר. מה זה? מה זה אינטואיציה? לא, פה יש לי מעגן טוב לאינטואיציה שלי, כי אם זה נכנס באווירה החמימה והטובה והאמיתית והצודקת של נצח ישראל, אז זה אומר שהרגשות שאני קורא להם מוסריים אצלי, יש להם עוגן באמת, במה שלא ישקר. כי זה מתאים אל הלוך הרוח, הלוך המחשבה, הלוך הערכים, שהתקבלה באומה במסורת רוב דורותיה. אם זה יתקבל במסורת רוב דורותיה, אז סימן שזה נגזר מאופי העצמי, כי המקרה לא יתמיד, ואופי העצמי זה המשך של זרם החיים שמחולל את כל היש, וממילא אני יודע שאם אני עכשיו מתנהג על פי הקוד המוסרי שאומרת תורת ישראל, נכון? כי תורת ישראל, הגדרתי אותה מקודם מאי, זה נורמת החשיבה, הערכה, ההדרכה המוסרית, מידותית, דיבורית, אישית, מחשבתית, מעשית, לפרט, למשפחה, לקהילה, לחברה, לאומה. אם זה מקובל על המסורת הזאת, זאת אומרת זה נגזר מאופי חייה. אופי חייה זה אלוהי, זה אמת, זה הכלל, זה הטוב המוחלט, מה שהיה להוכיח. וכאן הקושיה, הראשונה האמת, כן? בשיחה הזאת. כן. לפי שיטתך, אני לומד את המוסר, נגיד הקיים בתוך הלכות השבת אבדה, מהמנהג של היהודים לאורך הדורות, ולא מהספרים, ולא מהמשנה ולא מהגמרא. בעצם המנהג נשמע על פי דבריך, שמנהג ואיך נוהגים לעשות משהו יותר חשוב ממה שכתוב. אז קודם כל אני אצטט לך ממה שכתוב. לא במשנה ולא בגמרא ולא ברמב"ם ולא בשולחן ערוך, אבל כתוב בתשובות הגאונים של רבי שריר הגאון. שאל אותו השואל, מה המקור לזה שאנחנו תוקעים, איך תוקעים בשופר? זאת אומרת, בתורה כתוב יום תורה יהיה לכם. אבל תוקעים תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה, 40 קולות, 30 קולות, 60 קולות, 100 קולות, בזמנו לא היה 100 קולות, בימינו כבר יש 100 קולות. על כל פנים, איפה כתוב שככה תוקעים? עונה לא. וזה שהחומש כתב אותו משה רבינו, מאיפה אתה יודע? אלא, שאומרים המדבר, כולם אומרים. אז זה המקור וזה הסמך. אתה לא יודע איך תוקים? לא היית בבית הכנסת? לך לבית הכנסת, תראה איך תוקים, ככה אנחנו תוקים. יש מחלוקות. אז בסדר. רגע, אני עכשיו, אתה מקשה עליי או על רבי שריר גאון, עכשיו אני עסוק בציטוט, למרות שאתה מבין, אין לי פה את הספר להקריא, אבל אני לא מקריא מילה, אני אומר דבר מדויק.
ובואו נגמור אותה, ניתן לגאון לדבר, ואחר כך שנגמור, נדון בדבריו אם יהיה צורך. אבל כל פנים, מה רציתי להגיד? אז הוא אומר, כן, זה המקור וזה הסמך, וזה מה שאומרים, צאו עם הדבר. והנה מגיעה האמרה המהממת, להערכתי לדעתך, אבל זה מה שכתוב שם. אם אנחנו יודעים ההלכה, כי אנחנו יודעים את מעשה אבותינו, אנחנו נוהגים כמו שנהגנו בשנה שעברה. ואם נמצא במשנה ובגמרא, כשאנחנו פותחים את המשנה ואת הגמרא, אז עדיין לא היה שולחן ערוך, זה כל מה שהיה. אם נמצא את הגמרא, את המשנה, אם נמצא בגמרא כתוב, כאשר עם לבבינו, טוב. ואם לא, לא ישנה את העיקר. בום. טוב, זה בתור פתיחה. אני אגיע הביתה, אני עכשיו לא זוכר להגיד, תרצה, אני אגיע הביתה, אגיד לך בדיוק את המקום ששם זה כתוב בתשובת הגאונים. אבל כל פנים, זה כתוב, איך שאמרתי. אז זה בא להגיד לך, אתה יודע מה שאמרת? נכון. דע לך שתוקף ההלכה נעוץ במנהג. יש מטבע לשונית שכל יהודי מכיר אותו, מנהג ישראל תורה, נכון? ככה נגיד, מנהג ישראל תורה. זה לא מה שאנחנו אומרים פה עכשיו. תורה זה מנהג ישראל. עד כאן הקפה א', הקפה ב'. רגע, נסכם אותה? חבוד. זה לא נכון בגלל שזה כתוב, זה כתוב בגלל שזה נכון. יפה. את זה אמר הרב שרקי, לא אני. לא, אני לא כזה שנות. טוב, בסדר. זה היה נחמד, זה היה חריף, מתאים לרב שרקי. אבל כל פנים, כן. אז עכשיו אני רוצה להגיד דבר נוסף. נכון. אומר, כתוב בשו"ת, עכשיו הזכרתי את שו"ת הגאונים, עכשיו אזכיר את שו"ת תקופה הרבה יותר מאוחרת של הנודע ביהודה. יש ביטוי נורא מפורסם של רבי יחזקאל לנדאו, הנודע ביהודה, שאומר שמי שיגיד מילה לעקור יוד מהגמרא, לאו מחכמי ישראל יחשב. כי אין לחלוק על הגמרא. הוא מדבר על מישהו שדיבר ולא בא לו טוב מה שהיה כתוב שם בגמרא, אז הוא אמר, לא בא לך טוב, אתה לא בא לנו טוב. זה היה בקצר. לענייננו, למה? כי הנודע ביהודה, יש לו את הלוגיקה של מה שפרסנו פה מקודם, נכון? כי הגמרא התקבלה על עם ישראל. עם ישראל לאורך קרוב ל2000 השנים האחרונות, מרכז החיים שלו זה היה סביב הגמרא, את זה דווקא מנסח הרמב"ם מאוד יפה בסוף הלכות יסודי התורה, שלמרות שיש מעשה בראשית, מעשה מרכבה, סודות וזה, אבל יש דבר שבה כולם שווים, כגדול, כקטון, זה הוויות שהגמרא בעצמה קוראת לזה דבר קטן, וזה הוויות אביי ורבא, אבל מכל מקום, זה מה שהתקבל במסורת עם ישראל, שאמרנו שזה הקריטריון, המסורת של עם ישראל, מרכזה זה הגמרא. עכשיו, מזה הסתעפה ההלכה, שולחן טוב, שולחן ערוך, הרמב"ם טוב, שולחן ערוך, וקצר, אבל הגזע של העץ הזה, זה הגמרא. העיקרון הזה, לוגיקה מאוד דומה, יש באורים מתומים, קרייטי ופלטי של רבי יונתן אייבשיץ. יש אגף בספר הזה שנקרא קיצור תקפות כהן, ושם הוא אומר דבר כזה, אין להגיד קימלי נגד המחבר והמפה. פירוש, לציבור רחב, פחות מבינים. אולי ציבור רחב, ודאי שרובו, ודאי יתשמע למושג שולחן ערוך. שולחן ערוך זה מה שנקרא המחבר. המחבר זה מחבר השולחן ערוך, שהשולחן ערוך זה הספרות הבסיסית שההלכה היהודית היא מעוגנת שם. נוסחה שם תומצתה על ידי רבי יוסף קארו. והמפה זה הרמה לאשכנזים, אז יש את ההגאות של הרמה על דברי ההלכות של רבי יוסף קארו, וזה נקרא המפה, וביחד מהווים את השולחן ערוך. עכשיו, בהלכות ממונות, אז יש מושג שנקרא קימלי. מה זה קימלי? למשל, דנים שניים, הוא לא נתן לי משכורת, הוא כן נתן משכורת, רבים, הבית דין שומעים אומרים, אתה צודק, תשלם לו. אז הוא אומר,
הצילו, מה פתאום? אומרת, אדוני, ככה זה כתוב בשולחן ערוך. השולחן ערוך אומר שבמקרה הזה שבאתם לפנינו איתו, זה ההלכה. אבל אני נוהג לפי הריטב"א. קימלי, זה המושג קימלי. קימלי קיים לי, עומד לי, אני בשיטת הריטב"א. זה הרב שלי. אומר רבי יונתן אייבשיץ שם בקיצור תקפו כהן, לא אומרים קימלי נגד המרן, לא אומרים קימלי נגד השולחן ערוך. אם הם היו אומרים, הפסק, אני יודע, הרמב"ם, אז הוא פוסק ככה, ולכן אנחנו פוסקים, אנחנו גוזרים את דינך ככה. אני קימלי לפי הריטב"א, מביך, אבל מה נעשה? זה הרב שלו. עשה לך רב, וכל אחד הרב שלו, בזכותו. אז מביך, אז בסדר. אבל אם זה אמר את זה השולחן ערוך, אתה לא תגיד לי קימלי. למה? אומרים, כי זה יתקבל על כלל ישראל. אחרי שהדבר יתקבל על כלל ישראל, אין. זה הקריטריון. זה נכון שיש דברים שהם פלואידיים במסגרת היהדות, עד שהדברים מתגבשים. ככל שהם עתיקים יותר, מסורתיים יותר, מגלים יותר את העצמיות של זרם החיים הנצחי של עם ישראל, או אם תרצה במילים גסות, אלוקים. זה אלוקי. ואתה לא יכול לקלל אלוהים. אז כן, נכון, מה שנותן את התוקף להלכה, זה מה שהתקבל במסורת רוב דורות האומה. זהו. אני אתריס. קדימה. נשמע כמו דמוקרטיה. העם בחר איקס, אל תהרהר עליו. הוא ממש אלוקי, האיש הזה שנבחר על ידי עם ישראל. עד שאתה מצליח ככה, אז בוא אני אעזור לך ואפריע לך. אעזור לך, קודם כל יש משפט עתיק, שהרבה מחכמי ישראל מצטטים אותו, למרות שהמקור שלו לא ביהדות. כל המון כל שדי. יפה. אז כל המון כל שדי, ואני אומר לך, הרבה מחכמי ישראל מצטטים את זה. ולכאורה זה בדיוק מה שאתה אומר. אני לא נותן קושיות הזויות. לא, בהחלט. ומכל מקום, במקום משהו מצלצל אותו בעניין הזה, כי יש פסוק בתורת משה שאומרת, לא תהיה אחרי רבים להטות? לרעות. רגע. לפני רגע אמרת לנו שאם זה רבים, אז זה הטוב, זה הגדרת הטוב. אז איך זה יכול להיות אחרי רבים לרעות? קושייה. תשובה, שתי הקושיות הן נפתרות כאחת. ברור שהמילה דמוקרטיה היא נגנבה, כיום היא שייכת למי שנמצא באיזה רחוב מסוים, רק הם דמוקרטים כידוע, אבל אנשים פרימיטיביים כמוני, משום מה עדיין חושבים שדמוקרטיה נוצרה באתונה. והרעיון של אתונה היה שהרוב קובע. זאת אומרת, העם מרים את היד, שם נוצרה מילה הדמוקרטיה. עושים עליכם מניפולציות בהינדוס תודעה, והם מוכרים לכם את הדמוקרטיה של מקיאוולי ולוק וג'ון וכולם. עובדים עליכם. דמוקרטיה נוצרה באתונה. פירוש המילה דמוקרטיה זה שלטון הרוב. דמון זה העם, קרטיה, שלטון. על כל פנים, הרוב קובע, אבל הרוב קובע, זה נכון, יוצאים לרחוב, ומי בעד, זהו, ואם הרוב, אז הרוב קובע, זה שלטון, זה נקרא דמוקרטיה. זה נכון, שתורת ישראל הקדימה את אתונה ברעיון הזה, ואמרה, אחרי רבים להטות. אבל אמרת לרעות. wait a minute. הפסוק, זה צמוד לפסוק שסוף שלו ציטטי, לא תהיה אחרי רבים לרעות, אבל אחרי רבים להטות. אחרי רבים להטות, באמת, אם אני לא יכולתי פה לעבוד פה על השומעים, כי הם לא בעניינים, והייתי מוכר להם שהנה זה מקור הדמוקרטיה, כי הכוונה שהרבים יצאו לרחובות והרימו את היד, וזה מה שקובע. זה לא הפירוש היהודי של העניין, הפירוש היהודי של העניין אחרי רבים להטות, זה בסנהדרין, במערכת שהיא סגורה בוועד הבית, בוועד העיר, בממשלה, נכון, בסנהדרין, קובעים על פי הרוב, וזה אחרי רבים להטות.
אמנם בשו"ת הראש כתוב שמזה למטה, למרות שעיקרו של הדין הוא נאמר ביחס לסנהדרין, מזה למטה את העיקרון הכללי. נכון שפשט הפסוק על פי פירוש הראשונים, פירוש הראש, בתשובת הראש, זה לא מדבר על ההמון, אבל מזה תסנן, תזקק ותיקח את הרעיון הזה כרעיון אבסטרקטי, וזה אומר לך שתמיד הרוב קובע. יפה. ומזה זה נכון, שהרוח הזאת, אני חוזר על מה שאמרתי, אפילו הרוח של אתונה, ירושלים הקדימה את אתונה בזה. ומכל מקום, יש חשיבות לרוב, אבל הם לא יקבעו לנו ערכים. כי כשאני דיברתי פה עכשיו, שמה שמתאים לרוח נצח ישראל זו האמת, וזה הטוב, נצח ישראל זה לא, חבר'ה, בוא נרים ידיים. כי אתם מיעוט קטן. כל היהודים כיום על פני הגלובוס הם מיעוט קטן, לעומת הדור הקודם, וקודם שקודם, וקודם. אתם קבוצה קטנה, וקבוצת מיעוט היא לא קובעת. אבל זה כולנו פה. חכה, בדור הבא היה משהו אחר. כשאנחנו מדברים על נצח ישראל, אנחנו מדברים על הרוב בדורות. מה שמתאים לרוח האומה. אני יודע, אנחנו קמנו פה, הקמנו את האומה, יש לנו אומה. האומה בבנייני האומה זה לא אומה. זה הנציגות של הדור, שהיא חוליה יקרה וחשובה, אני לא מזלזל בה, ויש גם משמעות להחלטת הרוב שלה, דמוקרטית, בהחלט, זה על פי יהדות, לא תהיה אחרי רבים לרעות. אתה לא תשאל את הכנסת אם להניח תפילין או לא. ואם היא תגיד שאתה לא תקיים לי פה את השבת, זה לא. כי כלל ישראל, אתם קבוצת מיעוט, וכלל ישראל והרוב של דורות האומה חושב אחרת, קיבל לעצמו אחרת. ואתה יודע מה? אני מציין. אנחנו אם בהמשך הדורות אז כולם ישנו, מה תגיד? הלכה כבתראי. הלכה כבתראי זה יחידים, מתי שיש קבוצה כאיש אומר נגד זה, וגם אומרים את זה נכון על התלמוד הבבלי, שהוא פוסקים על פיו, למרות שהתלמוד הירושלמי הוא חכם יותר. כי הריף בסוף מסכת עירובין אומר שזה ננס על גבי ענק. ויש בזה את האלמנט של הלכה כבתראי. ואחר אני לא משתמש באלמנט הזה. אלא אני אומר, העיקרון שמה שאמרתי, נצח ישראל זה הקריטריון לאמת. נצח ישראל זה בתנועה, הוא דינמי, הדברים הולכים מתפתחים. בהמשך היא אחרת. שלא לדבר על זה, זה נכון. אף אחד לא יכול להכחיש שהיהדות של ימינו זו לא היהדות של התנ"ך. היא נראית אחרת לחלוטין. כי בדיוק כמו שהעץ שם באמיר, אז הוא לא נראה העץ כמו שהוא נראה בשורש ובגזע. נכון. התורה היא עץ חיים, והיא הולכת ומתפארת לאורך הדורות, כמו שכוח החיים הנצרי של עם ישראל הולך ומופיע יותר ויותר. יבואו הפתחים שישמעו את דבריי ויגידו, אז אני עכשיו מהנדס את זה קדימה. אני אגיד לי, תשמע, קודם ניפגש בעוד 800 שנה, ואז בוא נדבר, ואז באותו רגע שאתה מנסה להנדס אחרת, אתה יודע איך קוראים לך בעברית מסורתית? רשע. זהו. חצוף, רשע, מרים יד בתורת ישראל, בעם ישראל, בנצח ישראל, באלוקי ישראל, וזהו, יש לנו יחס הגון אליך. יש לך תחושה מה תהיה השאלה הבאה? לא. מכאן נשאלת השאלה, תראה, אתה קשור, אני לא אגיד שאתה אבל אתה קשור בוודאי לחוגי מרכז, הר המור, תלמידי הרב קוק באופן נקרא לזה, רחב וגם הצר של המילה. טוב. אני מוכרח להגיד לך, אם אני באמת קשור אליהם, אתה רוצה להיות קשור אליהם. כן, רק אגיד לך, אם אני באמת קשור אליהם, אז אני קצת מסתרפד למשמע הדברים האלה, כי מישהו באמת קוקיסט, אז הוא זוכר את הסיסמה של הרב קוק, שאמר רק שלא תהיו לי קוקיסטים, ואם אתה באמת קוקיסט, אז האנשים שלך, זה לא... בקיצור, מה שהיה להוכיח, אז אם אתה מסתייג מזה, אתה הכי קוקיסט, בקיצור. נכון. סירוב פקודה, אז אתה אומר, מה אכפת לי מה יחליטו הכנסת? אם זה נגד
המצווה להניח תפילין, או מצוות יישוב ארץ ישראל, או מצוות זה או אחרת. אז מדוע הישיבה הקדושה, ואני מאמין שגם אתה, לא בדקתי בדיוק את האמירות שלך לאורך שנת 2005, סביב ההתנתקות. אמורים להגיד, סירוב פקודה, אין לנו חלק בצהל, לפחות למשימה הזאת, ועכשיו יוצאים לימי שיבוש. כן, אז שאלה מצוינת, אתה מוריד אותנו לפרקטיקה. תראה, סירוב פקודה, כך היה בזמנו, ומאז ועד ימינו, זה מושג שלא קיים אצלנו. למה? כי סירוב פקודה זה הסוף של צה"ל. אני סירב פקודה בגלל שאתה לא בא לי טוב, והוא יסרב פקודה בגלל שזה לא בא לו טוב. בזאת נגמר הצבא. מי שמתנהג בצורה כזאת, יש לו דין של רודף. מי שאומר את זה, זה הנציב מוולוז'ין, בתשובות שלו בשאילתות, חלק ג' קמ"ב סעיף קטן ט'. כל מה שנוגע לענייני ביטחון של עם ישראל, יש לזה השלכות לפיקוח נפש על כל העם. ומי שהוא לא אחראי בדברים האלה, הוא מסכן את קיומו של העם. מותר למדינה לנקוט כל סנקציה ביחס אליו. כי הדין רודף זה דין של מצילים את הנרדף בחיי הרודף, אפילו בחיי הרודף. אם אתה יכול לעצור אותו מהמעשה שלו, על ידי שתצק עליו תפסיק, תעשה את זה. אתה יכול לתפוס אותו ביד, תעשה את זה. כל סנקציה, העיקר תציל את הנרדף. והנרדף פה זה כלל ישראל. כלל ישראל זה כלל התושבים כיום במדינה, אבל הם הנציגים, מקודם קצת זלזלתי בהם. עכשיו תבין כמה אני מכבד אותם, כי היהודים שנמצאים פה במדינה, הם הנציגים של נצח ישראל. הם החוליה של נצח ישראל בדור הזה. כי אתה עכשיו מקל ראש באפשרות הקיום, או מסכן את אפשרות הקיום של הקבוצה הזאת, אתה קוראת, זה לא יקרה, כי נצח ישראל לא ישקר, ואני השם לא שניתי אתם בני יעקב לא חליתם, זה בסדר. אבל זה לא ההיגיון של מרדכי, אם אתה שולח את אסתר ואומר לה, תתאבדי. ואם אחרי שתחרישי לעת הזאת, והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר, יעמוד, בטוח. אז למה אתה אומר לי להתאבד? בעולם הזה, בעולם הבא, היחסים בינינו נגמרו. למה? כי זה אחריות שלך. אם את יכולה לעזור, אסור לך להחריש. כי במקום שיש סכנה לכלל ישראל, אין מחיר שלא חייבים לשלם אותו בשביל זה. כי זה הקדוש מכל, היקר מכל, ואחראי מכל. ואל תגיד יעשה על ידי אחרים. אם אתה יכול לעשות, מי יודע אם לעת כזאת נקרא הגעת למלכות. הגעת למלכות. על כל פנים, המושג סירוב פקודה, זה מעשה בוגדני בנצח ישראל, בוגדני במדינת ישראל, בוגדני בעם ישראל, בוגדני בנצח ישראל, בוגדני בתורת ישראל, בוגדני באלוהי ישראל. אין לך מעשה של נבלה יותר גדול מזה. עכשיו, אומרת לך הממשלה פני יישובים. תראה, אלה שהיו נאמנים לדברים שאני אומר פה עכשיו, הם לא סירבו פקודה, אבל הם התעלפו. כשאתה נמצא בשני דברים שאתה לא יכול לעשות, כי לפנות יישובים זה מעשה בוגדני בעם ישראל, ולסרב פקודה זה מעשה בוגדני בעם ישראל. אז מה אתה עושה? פה אתה נמצא בקלאסיקה של מה שנקרא טרגיקונים, הקלאסיים, אתה מבין? להבדיל אנטיגונה? כן, קורצוויין מגדיר מה זה טרגי, מה עושה את הטרגדיה לטרגדיה, שני סודות של צדק שנפגשים במסתירה ולא יכולים להתיישב. אז בחיים שלנו הייתה טרגדיה. אבל אני יודע בוודאות, אלה שהיו נאמנים לרוח הזה שציינתי פה, מעולם לא העלו על דל שפתם את המושג סירוב פקודה, אבל גם לא יכלו לעמוד שם. ואתה אומר, נו, אז מה היה?
יש לי סיפור, אני לא יכול בגלל, אם זה היה אישי הייתי מספר לך, אבל מחר שהייתי מוקלט, אני כבר לא יכול להזכיר את השם. קצין, 3 נקודות, הוא נקרא על ידי, אני פשוט לא רוצה למנוע כל זיהויים, כי זה יכול בקלות להגיע לזיהויים, כי סך הכל דמות מאוד ידועה. על כל פנים, הוא נקרא על ידי המפקד שלו אז, לפני ההתנתקות, ושאל אותו מה דעתו על העניין. הקצין הזה הוא היה מנאמני הרוח הזאת שלי. הבן אדם הזה, אביו סיפר לי שבחצי שנה שלפני כן, הוא פשוט דח פיזית. כמות הקילואים שהוא הפסיד הייתה עצומה. הוא פשוט לא ישן, לא אכל. קצין אמיץ. קיצור. הבן אדם עמד שם, לא הצליח להוציא מילה מהפה, ולפתע פרץ בבכי. נורא. אמר, אתם לא תגידו לי. לא אפרט את כל מה שהוא אמר, כי זה גם יסגיר קצת את העניין. כתוצאה מזה, חטיבה בצהל לא הייתה בפינוי. הקצין שלו היה בשוק, וואה, מה זה עושה לו? אז הוא אמר, החטיבה שלנו לא נמצאת שם, היא לא הייתה שם. עד כאן. אם הייתי עם שמות ותיאורים נוספים, זה היה עוד יותר מרגש. אולי עוד כמה שנים. בינתיים יש לנו את המהות, בלי כן. לענייננו זה לא נצרך. אני עונה לך, זאת אומרת, אני עונה לך העיקרון. אין סירוב פקודה, אין דבר כזה, לא יכול להיות דבר כזה. וההיגיון הוא נגזר מכל מה שאמרתי פה. זהו, אני קונסיסטנטי. דקדוק במצוות, זה כתוצאה מהנאמנות שלנו והאחריות אינסופית שלנו על נצח ישראל, ואיסור פקודה מאותה סיבה. בדיוק אותה סיבה. זהו. אז מותר להתעלף, זה בקצה של העניין. כן, רק אני אומר, ההדרכה תתעלף, זה נשמע לבחורות זה מצוין, אבל אני אומר שבסוף זה משהו אמיתי, ויש אנשים שחיים את זה. אני חושב על דמות אחת, שזה היה אולי תעלף, אבל היה קרוב לצורך לאשפוז. מכיוון והזמן שלנו הולך ועוזל, ונשארו לנו ככה כמה דקות בודדות. אני מאוד נהניתי, אני מרגיש שמה שרציתי להגיד אמרתי, וזה... אנחנו לא מדברים על הקריטריון הרגשי, אלא על הקריטריון הזמן ועניין אובייקטיבי. אני אומר שזה לא מפריע לי, כי אני מרגיש שאני רוצה מה שעשינו. הלו"ז שלך פשוט קצר, ויש לו המשך היום. כן. הייתי שמח להמשיך, אבל יש כאן משהו שהייתי שמח גם לדבר איתך עליו, ואני מקווה שנוכל לתת פה חתיכה ראויה להתקבל. כשאני קורא בכתביהם של הפילוסופים שקדמו לרב קוק, אז אני לא יכול שלא לראות את הסגנון שדומה, ולפעמים גם תוכן שדומה. אני מצטט כאן מתוך ספר שנקרא למי קראת הפשיסט, עמוד 65. מי כתב אותו? אני לא מכיר. כתב אותו מישהו שנקרא ג'ונה גולדברג, זה ספר פה שנמצא מאחורי הרצל, וזה ספר, תשמע, גם בכתבים של הייגל, גם בכתבים של רוסו, גם בכתבים של כולם. של שופנהאואר, של הרבה מאוד מההוגים הגרמניים של המאה ה-19, אנחנו מוצאים אמרות, וגם צרפתים כמו רוסו, או שוויצרים, מי שרוצה לדקדק. אתן דוגמה. רוסו הציע כחלופה חברה שבה הדת והמדינה משולבות זו בזו, לבלי היתר, הנאמנות למדינה והנאמנות לאלוהי צריכות לחשב אותו דבר עצמו. העם שווה תמיד יותר מהפרטים, העם הוא נעלה, אך הפרטים חלשים, ואין להם חשיבות של ממש, זה כבר ציטוט של רובספייר. אבל יש מאות ואלפי ציטוטים של הייגל, שמאוד דומים לרב קוק. אתה, כאחד מגדולי פרשניו או תלמידיו, אומר, ככל הנראה, הנוכחים, אולי, באופן יחסי, ככל הנראה, אני מנחש, אין השפעה, הייגל לא השפיע על הרב קוק, ותורתו קדושה וטהורה, והיא רק תוצאה של כנסת ישראל, תורת ישראל, ואני כמי שקורא גם את זה וגם את זה, לא יכול שלא לשאול את השאלה, מה הקשר? תשובה,
א', ציטוט של הרב קוק, פעם דוקטור קמניקה אמר לו, שמע את הרב ואמר, וואי, הרב, אתה וברגסון פשוט אותו דבר. אז כותב לו הרב באיגרת, שמאוד שמחתי לשמוע, אדם רחב כמוך ומכיר את ההגות של ברגסון, הרב מכיר אותה, הוא מזכיר אותו. אבל שהגות של אדם כמוני, שמקורות מחשבותיו נובעות מהמקורות הפומביים והתמיריים שבתורת ישראל, שהלוך הרוח שלי מתאים עם הלוך הרוח הזה. זה מאוד משמח אותי. לענייננו. אני רוצה להתחיל מהסוף. מה המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין הרב להגל, שנורא נשאר דומה, ובין כל, תכניס החלף במקום הגל X, ותכניס שם כל מה שאתה רוצה, אתה יכול להכניס עשרות, חוץ ממה שהזכרת. מה שדיברנו מקודם, צריך לתת לך תשובה. אז בסדר, אומר הרב בעצמו בהמון מקומות, ישנם חסידים, ישנם פילוסופים, ישנם אנשי אלוקים, ישנם אנשים מופלאים בכל מקום בעולם. על הציר הזה אני אומר, את ההגות של הרב, אם אתה תהיה מספיק מקצועי בספרות העולמית הכללית, תוכל להרכיב אותה מהמון מקומות. ואם תחפש את הרעיונות בתחום הרעיוני, מה חידשת הרב קוק? המון דברים תוכל להגיד, ועל כל דבר תגיד, תראה, אבל זה, יש את זה שם, וזה, יש את זה שם, וזה, יש שם, וזה שם. לו יהי, נגיד וזה נכון, לצורך העניין, התשובה הנכונה היא, תגיד, תלמד מספיק, תראה שיש כמה דברים שלא נמצאים שום מקום. אבל לי לצורך העניין אני אומר, אתה יודע מה? נכון. והנה ההבדל בין קודש של חול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים. הרב קוק מדבר על מציאות. נצח ישראל, it isn't a wishful thinking, או מודל של עולם האידאות. זה מציאות ריאלית של עומר חיים היסטורי ממשי, שעומד בבחינת הריאליה הפוליטית וההיסטורית, חובקת זרועות העולם ההיסטוריה ריאלית. אתה תמצא בסוף את פיכטה ואת אויקן, שמדברים גם הם על תוכן אלוהי שצריך להופיע בעם, ורק עם יכול לבטא את התוכן האלוהי. כן, מר אויקן, מי זה העם הזה? איפה זה? אז התפלספת, אז אמרת, אז כתבת, אז הגית, אז נתת את הטייטל, קוראים לזה כך, קוראים לזה כך, קוראים לזה כך, ואחר כך טמבל יבוא ויגיד, תראה, זה פשיזם. אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על מציאות. מציאות ריאל פוליטית, ריאל היסטורית, מציאות ממשית של זרם החיים של עם ישראל. זהו, עם ישראל החי. כל הפילוסופיה נמצאת שם בפנים, כמו שכל ההגות של ניוטון, של אריסטו, של ניוטון, אני יודע, פטולמאוס, לפני כן אריסטו, ניוטון, איינשטיין ולא יודע מה, סטיבן הוקינג, הם נמצאים בתפוח נופל, כל אחד יסביר לך את זה אחרת, זה בגלל זה. אני אומר, הרב הוא בבחינת מציין עובדה של תפוח נופל. זה שאתה יכול למצוא שם את כל החוכמות, והוא בסוף גם יעשה לך רזולוציות לזה, כל הכבוד. אני מדבר על משהו ריאלי. זהו. זה ההבדל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין הרב קוק לכל התורות כולם. אז למה שהרב קוק יקדיש את זמנו לקרוא את שופנהאואר, פיכטה, הגל וכו'? אגיד לך את האמת. יכול ללמוד דברים אחרים. אני אגיד לך את האמת, כל האמת ורק האמת. א', הרב קוק למד כל הדברים האחרים. הוא קודם כל למד כל תורת ישראל. הרב קוק היה מין מוח כזה, שהוא לא מסוג של מה שאנחנו מכירים. הוא לא שאל רבנים. הוא שאל רבנים. בהחלט שאל רבנים. אבל לא לפני קריאת ספר. גם לפני קריאת ספר.
אבל מוכרח להגיד לך שהוא היה רב. לא רק רב, גדול הרבנים של דורו, היה רב ראשי. והוא היה נחשב לצדיק וקדוש בתור אברך צעיר. וגאון פנומנלי שגדולי אירופה רעדו מפניו. והוא היה האוטוריטט ההלכתית העליונה בדורו. עכשיו, הוא גם היה האוטוריטט ההלכתית העליונה בדורו, היה גם האוטוריטט הרוחנית העליונה בדורו, כי הוא הבנה בנסתר, הבנה בכל רוחבי תורת ישראל, על כל מקצועותיה, זה היה הבן אדם. כשהמוח שלו, הסיפור או אגדה או מציאותי, אבל אתה מבין, לא עליי ועליך מספרים סיפור כזה. הוא היה צריך ללמוד אנגלית, כי הוא נקלע במלחמת העולם הראשונה, הוא נקלע שם לשוויץ, make a long story short, הוזמן להיות הרב בלונדון. הוא לא שלט כל כך באנגלית, אז במעבר על תעלת למאנש, הוא מצא ש"ס באנגלית, והוא עבר על הש"ס במעבר בתעלת למאנש, וכשהוא יצא בתעלת למאנש הוא ידע אנגלית. אז זה סוג המוח. והמוח הזה, טוב, תמיד יש לי עוד המון סיפורים כאלה. כן. ויש מאחורי השם. גם תצמצם את הסיפורים מכל מה שאתה רוצה. הוא לא מוח מהסוג שלנו, ובמסגרת זאת הוא הכיר את הכל. יתרה מזאת, כמו כל גדולי ישראל, הוא לא חשב שמותר לו לא להכיר את הכל. למה? כי זה כתוב בגמרא, שאתה צריך להכיר את הכל. אנשי הסנהדרין, אתה לא מושיב בסנהדרין, מי שלא בקיא בכל. הרמב"ם כותב שלמד את כל ספרות העבודה זרה והכשפים, וממנה הבין את עיקרי אמונת ישראל בתורה. לא רק הרמב"ם היה כזה, כל גדולי ישראל, שם. תשמע, אתה לא בא לבחור בישיבה תיכונית, ואומר לי, תראה, אתה צריך קודם כל, תכיר קצת ניטשה, תכיר קצת זה, אבל בוא אני אגיד לך בצורה גסה, ההבנה האלוהית של המושג אצל היהדות, לא של ילדים, אלוהים זה מינימום הכל, אלוהים זה מינימום הכל, בטח, כי אלוהים זה הכל, הוא מקור הכל ויותר הכל מן הכל. המציאות זה התגלות אלוהית, והתרבות לא, והספרות, וההגות, ואתה צריך לתפוס את המגמה האבולוציונית שכל יש, לא רק במובן פיזיולוגי, ביולוגי, קוסמולוגי, אלא גם תרבותי ומוסרי, ואם אתה לא מכיר, אתה פשוט לא מציאותי, אז מותר לך משהו לא לדעת. זהו. ברוח, תסלח לי, סגנון רבני. במקדש ישראל היה שם המנורה עם 7 נרותיה, והאירו לעבר פניה, ו7 הנרות הן כנגד 7 החוכמות, והמרכז כמובן זה התורה. והגר"א אומר שמי שחסר לו יד ב7 חוכמות, חסר לו כנגד זה 100 ידות בתורה. זהו. עד כאן הקפה ראשונה, ככל הנראה, הרב אסף קלר, תודה רבה. נהניתי. ואני באמת חושב שזו הקפה ראשונה, כי יש לי עוד המון שאלות. לא, אני נהניתי עם זה שאתה שותק, ואתה נותן לי לדבר בלי להפריע, ממש... אלה כללי הפורמט. מצוין, כל הכבוד. תודה. נהניתי. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה. ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית פודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.